מאמנים שלא מפתיעים טקטית, כל הולכים במערך שלהם. הסקוטים משחקים גם עם שלושה בלמים לאורך כל הקמפיין הנוכחי. קלארק בארץ שינה במחצית לארבעה וזה באמת הפך את המשחק, אבל היום הוא שוב חוזר למערך של השלושה. אבל כן אפשר להפתיע לפעמים נדב בנייחים, כן אפשר להפתיע בסגנון, זאת אומרת או להניע או לדלג ולהצטרף. יש אפשרויות קטנות, אבל הנבחרות שמשחקות יותר מקבוצות שמשחקות בינן בליגה, זה מפגש שביעי בשלוש שנים, כן. בדיוק שלוש שנים, שלוש שנים פחות יומיים. בסדר. אז אנחנו באמת מבחינת הפתעות אין מה, הרבה יותר מדי מה להפתיע, אבל בסוף זה תלוי ביכולת אישית של שחקנים, ונקווה שהשחקנים שלנו יביאו את היכולת האישית של היום, יהיו היום בסיס של היכולת שלהם ויביאו לנו את השלוש נקודות. כן, אז הנה שתי הנבחרות עולות עכשיו אל קר הדשא. 52 אלף צופים ממלאים כאן את כל היציעים של אחד האצטדיונים המפורסמים ביותר בעולם, אצטדיון שהארח שלושה גמרים של גביע אלופות, האצטדיון שבו זינדין זידן כבש את השער אולי יפה ביותר בקריירה שלו בגמר של 2002, האצטדיון שבו ריאל מדריד ניצחה את איינטראכט פרנקפורט 7-3 בגמר גביע אלופות 1960, ונבחרת ישראל מגיעה לכאן בפעם השלישית, פעם אחת הפסידה כאן, פעם אחת נזימה כאן בטקו, עוד מעט נדבר את כל הדברים האלה, אבל לפני הכל, אנחנו כמובן עם ההמנונים, כאן באמדר פארק, בגלאסגו, ונתחיל כמובן עם ההמנון של נבחרת ישראל, נבחרת הכחול לבן שלנו, התקווה. נבחרת ישראל, הנבחרת שניצחה את אוסטריה רק לפני חודש, 5-2 באצטדיון סמי עופר. עכשיו תקשיבו לשירה האדירה כאן של 52 אלף סקוטים, Flower of Scotland. אז אלה השחקנים של סטיב קלארק שרשמו בחודש שעבר ניצחון גם כן על אוסטריה, אבל בחוץ, בווינה, 1-0, מאוד מאוד משמעותי, זה מה שבעצם מציב אותם כרגע במקום השני בטבלה. בואו נצא להודעה ומיד חוזרים.
כן, אז אנחנו כאן עם ההרכבים, כרגע כמובן רואים את המחליפים. כן, בוא נדבר מהר על ההרכבים, גם על שלנו, שלושה בלמים חדשים לחלוטין ביחס למשחק מול דנמרק, ביטון, ארד ואבו עביד, גני, אלחמיד וטיבי לא פה, גלאזר במקום פרץ במקום גלאזר, דאבור במקום וייסמן, בצד השני אצל הסקוטים, גם מערך של שלושה בלמים, שלושה שינויים בהרכב, גם בעמדת השוער, גורדון, סיפור גדול, אני מניח שנדבר עליו בהמשך, פותח בשער, מקטומיני חוזר להרכב אחרי פציעה, ופאטרסון הצעיר פותח כמגן ימני במקום אודנל, כמובן הכוח של הנבחרת יצד שמאל, גם רוברטסון וגם קרן טרני, הנהדר מארסנל. השופט במשחק הזה, שמעון מרצ'יניאק הפולני, אחד השופטים הבכירים באירופה, שוב נזכיר, אם המשחק הזה מסתיים בניצחון סקוטי, אפשר להגיד שהסקוטים יסיימו במקום השני בבית, מאחר ויש להם עדיין לשחק גם עם יפארו בהמשך השבוע וגם עוד עם מולדובה, שתי תחרות שכנראה שהם ינצחו. אבל טקו ישאיר את העניין פתוח עד הסוף. אנחנו צריכים לשחק באוסטריה נגד האוסטרים במשחק חוץ, ולסקוטלנד יש עדיין משחק נגד דנמרק. אבל בואו נשים בצד את כל מה שצפוי בהמשך, לפני תחילת המשחק, קריאת הברך, גם הישראלים וגם הסקוטים עם הקריאה. נהיגה היום כמעט בכל מגרש כדורגל. יוצאים לדרך, סקוטלנד בכחול, תוקפת את השער שמשמאל, נבחרת סקוטלנד, ששיחקה כזכור ביורו האחרון, אמנם סתם נקודה אחת בלבד, דווקא את המשחקים כאן באמדר פארק אורי הפסידה. המשחק החשוב שלה, אבל את המשחק החשוב באמת, הרגשי מול הדרבי. הדרבי, בדיוק. בדרבי עשתה 0-0, אז מבחינתם זה היה בסדר גמור. הנה הוא ווילי רוטנשטיינר, המאמן של נבחרת ישראל. האם הוא יצליח כאן היום במשימה המאוד מאוד קשוחה הזאת. סקוטלנד יוצרת כאן את ההתקפות כבר בפתיחה, וכדור ראשון לידיים של מרציאנו. כן, וראינו ניצוצות מפאטרסון, זה שמכשיל להחליף את אודונל, השחקן הצעיר של גלאזגו ריינג'רס. התקפה משולבת דווקא מצד ימין, הסקוטים גם בעטו את בעיטת הפתיחה לצד ימין, שזה מפתיע. הולכים על הצד החזק. זה הלחץ שהם עושים על שחקני ההגנה הישראלים, כבר איבוד כדור מצד שמאל. פה הייתה חזרה טובה של דאבור. שוב, הסקוטים הצד החזק שלהם מן הסתם לצד שמאל עם טירני ורוברטסון, אבל הם דווקא בהתחלה הולכים על הצד החלש שלנו, צד שמאל, שזה צד של ימין שלהם, אולי אחד השיקולים בשילוב של פאטרסון שהיה יותר התקפי במקום אודונל, וראינו את הפעולה הטובה שלו בפתיחת המשחק. אדי רוברטסון, הקפטן הסקוטי, סכנה של ליברפול, משאיר את הכדור לקרן טירני, ושימו לב להוצאות החוץ, הם עבדו על זה באימונים, מאמן הנייחים של סקוטלנד שהגיע מאסטון וילה במיוחד למשחק הזה, עובד בתקופה האחרונה. אסטון וילה הבקיע שער אחרי הוצאת חוץ נגד ניוקאסל. בואו ונראה עכשיו טירני עם הוצאת החוץ. דור פרץ מצליח להרחיק את זה. בואו נראה את ישראל אולי יוצאת ההתקפה ראשונה, אמנור סולומון באגף השמאלי. כמובן שהיום סקוטלנד מכירים היטב את מנור, שחקן שמשחק בליגת האלופות עם שכתר דונייץ. עכשיו ניר ביטון שמכיר מצוין גם את האצטדיון הזה, הוא שיחק כאן במדי סלטיק בגמרים, גמרי גביע וגמרי גביע ליגה סקוטים, זה האצטדיון הלאומי שבו משחקים את הגמרים, כמו שהאצטדיון רמת גן אצלנו בעבר. הדבר הזה לא מגיע לדאבור. שלישיית ההגנה, שלישיית הבלמים שלנו היום תעמוד במשימה לא פשוטה. שוב דיברו על זה באופן לפני תחילת המשחק, שישייה שמעולם לא שיחקה ביחד, יעדו אבו עבד עם 6 דקות בנבחרת עד היום. זהו, 6 דקות. ביפארו. היא נכנסת לדקות האחרונות במשחק של פרי הגמור הרבה לפני זה. אז היום מבחן גדול מאוד לאיש שהבקיע את שני הפנדלים. נכון. שבע נגד מכבי חיפה במשחק הליגה בשבוע שעבר. גם עופרי ארד, אתה יודע, עבר תקופה גם ברמה האישית לא פשוטה, גם ברמה המקצועית. לפעמים דרך הנבחרת אתה חוזר לעניינים. וניר ביטון הוא המבוגר האחראי בשלישייה הזאת, והוא גם מכיר מצוין כמו שאמרת. יש פה שחקנים שמשחקים איתו בסלטיק, או כאלה שהיו בסלטיק לפני כן. ותהיה לו משמעות גדולה, בעיקר במשחק הגובה. רוברטסון, שולח את זה ליחידתו של צ'י אדאמס. ראית של סאות'המפטון, שלושה שערים ותשע משחקים. והנבחרת הסקוטית. אז דיברנו לא מעט על
יחסי הכוחות בין שתי הנבחרות הללו על ששת המשחקים שהיו כאן, לא כאן, היו שישה משחקים בשלוש השנים האחרונות. שם לעברו של זהבי, ועכשיו מגיע אלי דסה, מעביר את זה לצד הרחוק דווקא, מעל הראש של זהבי, קצת חזק מדי. נייטל פטרסון מצד ימין, זכה באליפות עם ריינג'רס בשנה שעברה, והנה ישראל יוצאת להתקפה, ויש לו עבירה. זה מצב מצוין, העבירה של הנדרי. ג'ק הנדרי, הבלם של ברוז' עושה כאן את העבירה הזאת, אלרן זהבי שקצת עוזר לעצמו ליפול, אבל זה בסדר גמור. באמת, קודם כל מהלך יפה, מנור סולומון עם חטיפת כדור באגף, אחרי ההגבהה של דסה גם הייתה יציאה יפה בצד ימין, ראינו כמה דסה הולך גבוה, ואז הבריחה הזאת עם הנגיעה הרכה הזאת של דבור לזהבי, עמדה קלאסית לזהבי, אתה זוכר את המשחק בלטביה? זוכר מצוין. קרי גורדון בין הקורות, עוד בעד בין 39, משחק בנבחרת כבר 17 שנים, לא לאורך כל הדרך, היו גם הפסקות. היה לו פציעה נדב של 791 ימים בחוץ. ושנתיים. כן. אבל הוא חזר בגדול, אנחנו רואים כמובן שחקן כמיטב המסורת בשנים האחרונות, שחקן גם נשכב מאחורי החומה. אירן זהבי, הוא זה שאיבה, אירן זהבי, מלך השערים של נבחרת ישראל בעת הנוכחית, אם הוא יבקיע כאן גם משווה את השיא של מוטה לשפיגלר, אבל אנחנו רוצים גול, לא חשוב, שום דבר אחר. וגלו את המבלב! אירן זהבי! 5 דקות מהפתיחה! אירן זהבי מהמם את המדן פארק! איזה שער אדיר של זהבי, דיברנו על נייחים של סקוטלנד, גם אנחנו טובים בנייחים, גם זהבי טוב בנייחים! ישראל 1, סקוטלנד 0, פעם שלישית שאירן זהבי מפגיע באמדן פארק, נגד נבחרת סקוטלנד. קודם כל ביתה מושלמת, קודם כל זה, לפני זה, רגע היסטורי, אירן זהבי משווה את השיא של, אני יודע, האגדי של מוטה לשפיגלר, עליו נעשתה הברה וזה ביתה מושלמת, אין שום סיכוי לגורדון לקחת הכדור הזה, כדור עולה מושלם בין שני שחקנים, ה3-4 בחומה, אל רוברטסון היותר נמוך, וגורדון לא יעזור לו כמה את עבריו הוא ימתח, הוא יגיע וזהבי חוגג, גם קצת משתיק את הקהל. פתיחה חלומית נדם לבחד, חלומית. לא יכולנו לבקש, לא יכולנו לבקש יותר. באמת משתיק את הקהל, ואתה יודע למה, כי היו פה שריקות בוז בזמן נכון, ההמנון. נכון, נכון. זה לא מקובל. נכון. בהמנונים נותנים כבוד, תשרקו בוז במהלך המשחק, זה בסדר, זה מקובל בכל מקום, לא בהמנון. העיקר שהכדור ברשת וההתחלה שלנו, לא יכולנו לבקש להתחלה טובה יותר. איזה שער של אירן זהבי, וואו! טוב, השער הזה הגיע אחרי התקפה יפה, התקפה מתוכננת של הנבחרת, ששולחת את דסה יותר גבוה, ואז הכדור עבר לצד השני, הצד החזק שלנו, צד שמאל, וזהבי פיצוע מושלם. ראית שם את המספרים, 7 שערים ושבעה משחקים לאירן זהבי במוקדמות המונדיאל, נכון לרגע זה, וזה נכון לרגע זה בלבד אורי, ישראל עוקפת את סקוטלנד ועולה למקום השני בבית, המקום שמוליך לפלייאוף המונדיאל, והנה ששוב זהבי מקבל את הכדור, לאלידס, השחקנה של ויטס, עדיין זה אצלו, והיא מצליח לגבור כאן, לא פחות ולא יותר, על אנדי רוברטסון. הסקוטים בהלם, זה נפל להם, עליהם משום מקום. אבל אני רוצה להזכיר, אותו משחק שפתח את הסדרה לפני 3 שנים, הובלנו שם משער של בירם קיאל, אתה זוכר, זה נגמר. גם שער יפה מרחוק. גם אז זה אביב קיאל, אגב, הוא גם החמיד שם מהחמצה גדולה. אופרי הרד עכשיו עם הכדור, לבר ניר ביטון. פתיחה נהדרת של נבחרת ישראל. עוד כדור לעומק. זהבי לא הסתפק בשער אחד, אנחנו מכירים אותו. אלי דסה, עונה נהדרת בהולנד. מאשיר את זה עכשיו לקפטן, ביברס נטחו, מסובב. פתיחה פשוט חלומית של ישראל, גם מבחינת היכולת. הסקוטים כרגע נראים בהלם מוחלט. עוד כדור לסלומון. מנור סולומון, שאת שערו הראשון בנבחרת הבקיע נגד סקוטלנד. בליגת האומות, דסה, סולומון, נטחו, מונס דבור, מונס דבור עכשיו! הכדור הזה נבלם, אבל רגע, טור פרץ בועט! וזאת תהיה קרן! הפתיחה פשוט נהדרת של הנבחרת, שעושה דברים מאוד יפים בהתקפה, משולשים בצד ימין עם גם דסה, גם דבור, וגם נטחו, פה הכדור מגיע די במקרה לפרץ שממוקם מצוין. מהנקודה הזאת בבלומפילד הוא הבקיע. אפילו קצת יותר רחוק לדור. אולי קצת יותר רחוק. שני שערים יש לדור פרץ בנבחרת ישראל, שניהם נגד נבחרת סקוטלנד. עם מנור סולומון, עכשיו אנחנו עם 10 שחקנים, כי מנור סולומון מחליף נעליים, אז אנחנו נראה את נטחו שם לוקח את הזמן כדי לתת למנור את האפשרות לחזור כמה שיותר מהר. ביבס נטחו. הנה, הוא מסתכל אחורה, הוא ייקח את הזמן. עם כדור הקרן, הצד הרחוק של הרחבה, מדיחה אחת, ההחקה של מקטומיני,
הוא עדיין לא יצא מגבולות המגרש. כן, ונתחו יעזוב, דסה ילך לאט לאט, ובואו שמנור יזדרס קצת, יש גם ענייני... רפידות. רפידות, בדיוק. מעניין למה, הרי עשו פה חימום, ואתה יודע, זה לא שהם עלו על קר הדשא רק למשחק. לא, לא, נכון, יכול להיות שזה משהו זז לו בתוך הנעל, והנה הביצוע המושלם של זהב, תשמע, זה ביתה ששום שוער בעולם לא יכול לעצור, וגורדון גנב טיפה ימינה לפני הביתה, ועדיין לא הצליח להגיע לכדור. אז אבי... פשוט נמצא בכושר מדהים. עם 34 בשיא הקריירה שלו, וכאמור היום הוא משווה את השיא של מוטה לשפיגלר, ואולי היום הוא גם ישבור אותו. עבודה טובה של נטחו, אבל הסקוטים שם מתחילים לצאת קדימה. בילי גילמור הוציא את הכדור, ועכשיו צ'אדאמס ברחבה, לא מצליח שם לעבור. יופי של עבודה, יופי של עבודה של יד אבו אביד, הופעת בכורה שלו בנבחרת, בהרכב כמובן, שחקנה של הפועל באר שבע. כן, מגיע כמו שאמרת, אחרי משחק שאומנם הוא נכנס מחליף, אבל נתן לו הרבה ביטחון, ופה קורא יפה את התנועה של אדמס לכיוון הקו, שם את הגוף בינו לבין הכדור, מסדר לישראל כדור שוער, אנחנו רואים שישראל גם מוותרת עכשיו על הנעת הכדור, מרציאנו שולח את השחקנים קדימה, ועכשיו נאבק על הכדור הראשון ובעיקר על הכדור השני. ומרציאנו גם הוא מכיר מצוין את הכדורגל הסקוטי, שיחק כמה וכמה שנים בהיברניאן לפני שעבר להולנד. בפיינורד הוא לא משחק, צריך לומר זאת, עדיין אין לו דקה בליגה ההולנדית, שיחק קצת במוקדמות הליגה האירופית. המשחקים האחרונים שלו, היחידים בחודשיים האחרונים, היו בנבחרת, שלושת המשחקים בחודש הקודם, נגד פארו, הניצחון 4-0, ה-5-2 נגד אוסטריה, וכמובן התבוסה 5-0 מול דנמרק. מהבחירה של מרציאנו בפיינורד, פיינורד זה מועדון גדול, אבל השוער הראשון שלהם הוא שוער נבחרת הולנד, וכנראה שוער נבחרת הולנד להרבה שנים, כך שמבחינת דקות משחק, גם העתיד לא נראה ורוד בהיבט הזה. אבו אביד שולח את הכדור הזה קצת חזק מדי, אבל מקבל שם מחמאות ומחיאות כפיים ממונס דבור, חלוצה של אופנהיים. אגב, אם כבר משווים את רן זאבי לשפיגלר, אז רן מבקיע את 32 השערים שלו ב-67 משחקים, מוטה להבקיע את ה-32 ב-83 משחקים, כלומר בכמעט 20 משחקים יותר. הממוצע של זאבי טוב יותר מזה של מוטה. הקהל הסקוטי היה פה כמה דקות פשוט בשקט מוחלט, ועכשיו לאט לאט הם מנסים להרים את עצמם ולהרים את השחקנים שלהם, אבל הם לא מצליחים. כן, כן. לא את עצמם ולא את השחקנים. הנה הוא סקוט מקטומיני. במצב העניינים הנוכחי השחקנים צריכים להריב את הקהל. כן, ובינתיים השחקנים נראה. שלנו עושים את העבודה מצוין כמו עכשיו. והיא מקבל שם את הכדור, מקבל כמובן שמירה אדוקה בביתות חופשיות, אי אפשר לשמור, אז עבד לא טוב. ביברס המנחם ממשיך לשמור על מקומו בעמדת המגן השמאלי בנבחרת. יש כאן עבירה ומרצ'יניאק שורק, עבירה לדבור. שני שערים העונה בבונדסליגה למונס דבור. כן, ויש פה עבירה של פאטרסון שלא התחיל טוב את המשחק, הייתה חטיפה של מנור שהובילה למעשה לעבירה. פטר פאטרסון, אתה יודע, ברנג'רס הוא לא שחקן הרכב. לא, משחק אחד למעשה בהרכב העונה. אבל יש לזה סיבה טובה. נכון. כי את הוורני הוא הקפטן ומלך השערים מעמדת המגן הימני ברנג'רס, אבל הוא על הכוונת של אברטון, ויש סיכוי טוב שנראה אותו בינואר עובר לאברטון. הוא כישרון ענק, בעיקר התקפית, הוא גם בישל במשחק האחרון מול ברניאן, צריכו 2-1. אבו אביד, אסור לו להסתבך, אסור לו פה להסתבך. הלחץ של לינדו דייקס, הוא מוציא את זה החוצה, עדיף בחוץ. כדור של ישראל, קודם כל כדור של ישראל. אבו אביד עשה נכון שהוא לא מסר למרציאנו, והצליח דרך הרגל של דייקס להרחיק, והכדור עדיין נשאר בחזקתנו. כן, הוא צריך לחשוב קודם כל הרבה יותר מהר, אבל בסך הכל פתיחת המשחק שלו טובה. כן, כן. וזה מאוד מאוד חשוב בהופעה ראשונה בהרכב, בטח במעמד הזה. הנה הוא ניר ביטון, בן 29, הופעה מספר 35 בהרכב בנבחרת, והכדור הזה לסולומון, ברח לו מהרגל, וואו! אם הוא מצליח להשתלט על הכדור בנגיעה אחת, עם המהירות שלו, הוא אחד על אחד מול שומר. קודם כל... כדור אדיר של ביטון שלא מקבל לחץ, וסולומון בדרך כלל מצליח להתחבר טוב עם הצד החיצוני של רגל ימין. אולי בגלל הנעליים החדשות. יכול להיות, אז צריך לחזור אולי לישונות, נבדוק את זה, נבדוק את זה תוך כמה דקות. כדור של קרייג גורדון, צ'אדאמס, איזה מסירה,
והקהל פה מתחיל לאבד את הסבלנות, אלי דסה שיאבד את הסבלנות, גם אין בעיה. כן, ויש עבירה גם, ואתה יודע, כל שריקה עכשיו זה לא רק המסירות הלא טובות, כל שריקה אתה שומע פה רכשים, הסקוטים לא פתחו טוב את המשחק. לא, הם בהלם. נכון. הם פשוט בהלם, הם לא תיארו לעצמם שככה ייפתח המשחק, ובינתיים צריך להגיד את האמת, בינתיים וזה רק 13 דקות, 14, סקוטן עדיין לא עשתה כלום. לא עשתה כלום, ואנחנו גם הפקענו, וגם היה מצב מצוין למנור סולומון. השיטה, הרעיון של הסקוטים הוא פשוט ללחוץ עם שני החלוצים על שלושה בלמים, מה שמשאיר את ביטון האמצעי דווקא הטכני מהשלושה לבד, ועד עכשיו ביטון מעמדת הבלם המרכזי מנהל את המשחק נהדר. זהבי, עושה שם עם דבור לייצר משהו, עוד כדור אל העומק לכיוונו של לינדו דייקס, האיש הפקיע בשני המשחקים האחרונים של סקוטלנד. דייקס מנסה לעבור עכשיו בשמאל ומרציאנו עם הרגל מוציא את זה לקרן. לינדו דייקס, חלוצה של קיופיה מליגת המשנה באנגליה. קודם כל כדור ארוך, סגירה הפעם לא טובה, הוא נכנס בין ארד לביטון, ואז מול ביטון באחד על אחד קשה לביטון בצעד הראשון. למזלנו מרציאנו עודף את הכדור, הכדור הלך ישר אליו. שוב אני מזכיר, מצבים נייחים, מצבים נייחים, להיזהר ממצבים נייחים. סקוט מקטומיני עכשיו מעלה את הכדור קצר לקורה הקרובה, ומונס דבור נמצא שם כדי להרחיב. דור פרץ שלא שיחק בשני המשחקים האחרונים, נפצע נגד יפארו, אבל נתחיל להסתדר יפה מאוד גם בלעדיו מול אוסטריה. עוד עיבוד כדור סקוטי. לא! הייתה אי הבנה. ראה, ביטון ראה את השטח, דאבור ביקש לרגל. כן, אבל גם, אתה יודע מה, גם אם דאבור מתחיל ריצה, הוא לא מגיע לכדור הזה. 15 דקות מהפתיחה. סקוטלנד מנסה איכשהו להתאושש. בילי גילמור, איזה כישרון הילד הזה בין ה-20. שייך לצ'לסי כמובן, אבל נשאל לנוריץ' כדי לשחק. בצ'לסי הוא לא יכול להיות בהרכב באלופת אירופה, ולכן ההשאלה הזאת לקבוצה צנועה יותר כדי ש... יאסוף דקות משחק, אבל הוא יחזור לצ'לסי ביום מן הימים, הוא כישרון אדיר. אנחנו מכירים את האקדמיה של צ'לסי, שולחת המון שחקנים לשאלות גם בתוך אנגליה, גם במדינות אחרות, חלקם חוזרים בשנים האחרונות, זה קורה יותר. סקוטן אגב כבשה רק פעם אחת בשלושת המשחקים האחרונים שלה מול ישראל, זה כולל את ה-120 דקות כאן שהסתיימו עם ההפסד המצער של ישראל בפנדלים. כלומר, ב-300 הדקות האחרונות, לא כולל היום, זאת אומרת, זה כבר 316 דקות, סקוטלנד כובשת נגד ישראל פעם אחת בלבד. פטרסון שם על הדשא. כדור בחזרה לגורדון. פטרסון, הרבה תנועה הוא עושה, ביל גילמור, עכשיו כדור לראש את שאדאמס, אבל כיסוי מצוין שם של ביטון, עכשיו אופרי ארד, חזרה למרציאנו, צריך מאוד להיזהר עם המסירות האלה לאחור, על הדשא הרטוב כאן, בינתיים זה בסדר, אני מקווה שימשיך להיות בסדר, דסה. כן, אין שם שחקן סקוטי שלוחץ, שאדאמס הגיע אבל מאוד מאוחר, אופרי ארד. הסקוטים, בגלל שהם לא לוחצים עם שלושה על שלושה, יש לנו פה הרבה מזל, כי המסירות שלנו הרבה פעמים הולכות בין לבין, אבל בגלל שהם שניים רק מקדימה, והקשרים ממש יורדים נמוך עם הקשרים שלנו, אז הם לא מצליחים לחטוף את הכדורים, לפחות בינתיים. אז דבור, משאיר איזה יפה עכשיו, סולומון. יופי שכדור פרץ. הנה הזדמנות, סן מנחם. רואה שם את ערן זהבי, אבל המסירה שלו לא הייתה טובה, ויש שחקן ישראלי ששוכב במרכז המגרש, מסמן, הסקוטים לא עוצרים. השופט עוצר. הסקוטים לא צריכים לעצור, השופט עוצר, והמחאה של הקהל בגלל שהשופט עצר את המשחק. רונס דבור מחזיק את ברך שמאל. בואו נראה מה קרה שם למונס. או, ברך לברך. של מקטומיני. ברך לברך, זה כואב מאוד. שים לב לברך שמאל של מקטומיני. אבל על... לא, למה למקטומיני זה לא כואב? זה נכון. עכשיו אנחנו רואים גם חלק מהשחקנים הולכים ל... בסקוטלנד פחות הולכים לכיוונו של קלארק, אולי קצת גם לשתות וגם לקבל הוראות, מקטומיני בחור חזק. נזכיר שהוא לא שיחק בשלושת המשחקים הקודמים של סקוטלנד. היה פצוע. הוא היה פצוע, והיום הוא בעצם חוזר, אבל לא לעמדה שאנחנו מכירים ממנצ'סטר יונייטד. כן. לעמדת הבלם, הוא שיחק כמה פעמים, כולל השער של מנור סולומון. בנתניה. שלו בנבחרת, היה מול מקטומיני הבלם. בדרך כלל הוא משחק כקשר. נכון, הוא משחק בלם בצד ימין.
ושוב, ביונייטד כמובן הוא קשה, הוא גם שחקן הרכב בליגה, חמישה משחקים לפחות בהרכב העונה, חמישה משחקים בליגה, עוד אחד בליגת האלופות. הוא גם נותן, מאפשר למאמן יכולת לשנות תוך כדי, בלי לעשות חילוף, לדחוף אותו לקישור. אבל אנחנו יודעים שקלארק מאוד שמרן, מאוד מאוד שמרן, גם בגישה למשחק, אבל וגם במשחק בבלומפילד, הוא שינה במחצית. נכון. עבר משלושה בלמים לשניים, הוסיף שחקן לקישור, והפך את המשחק. שינה את המשחק לחלוטין. נכון. שני מאמנים מאמנים שמאמינים בשלושה בלמים, אחד לא משנה אף פעם, והשני... לפעמים. ממש קצת. לעצמו. ממש קצת, אבל לפעמים הוא עושה. כן, כן. הוא עשה אז מהלך מצוין מבחינתו. נכון. טוב, אונס דבור כרגע צועד לו לאיתו אל מחוץ לקווים. בוא נראה אם הוא יוכל להמשיך. יש כמובן את שון וייסמן שיכול להיכנס, את ליאל הבדה. נכון. שפה, אתה יודע, אנחנו מסתובבים פה כבר יומיים ואין נהג מונית, אין מלצר שלא יודע מי זה ליאל הבדה. נכון, מאוד מוערך גם. מדברים עליו בצורה יוצאת מן הכלל. רוטנשטיינר זוהם, כי הוא רוצה שאתה יודע, להכין אלטרנטיבה שתהיה זמינה למקרה שלדבור יהיה קשה כזה. שוב, זה פגיעה ש... אתה סוחב איתה, בטח במזג האוויר קר, דבור שם חטף בערך לברך, בוא נראה איך הוא התאושש. התחושה היא שוב נכנס, הנה הוא חוזר, קיבל את האישור והוא נכנס, העובדים כאן שורקים בוט, מבחינתם הוא עשה פה הצגות, למשוך זמן, אבל ראינו, זה באמת היה משהו שאפשר להבין את הכאב. אגב, לגבי מזג האוויר, אתה יודע, בגרמניה, זה לא, לא מזיז לו. נכון. רואים את וייסמן כבר פושט את מכנס האימון, בוא נראה. כן, צריך להכין אלטרנטיבה למקרה שמונס לא יוכל. אבל בינתיים צ'אדם מכניס את הכדור פנימה, זה יש של מרציאנו, יש שם טענה לדחיפה. יש עבירה. אבל לאופרי הרד שוכב על הדשא ומחזיק את הפנים. כן, כן, עבירה לאופרי הרד, בוא נראה מה היה. מדגיש ומזכיר, יש ור. בתחילת הקמפיין לא היה ור, אבל באמצע המהלך, האם יש פה... הוא המרפק. הרי שאלה אם זה מרפק של... זה לא מרפק של אדום. עבר לא נותן... אי אפשר בעבר לתת צהובים, כך שזה יישאר ככה. דייק סלה גבוה עם המרפקים. שריקה נכונה לעבירה. אבו אבד. זה אבי. אונס מבקש ממנו, מונס דבור כבר בסדר גמור. סולומון שם ממתין בצד שמאל, דור פרץ, כמה הוא יחסר לנבחרת במשחק נגד דנמרק, לא שאם הוא היה משחק זה היה משנה יותר מדי, אבל אולי קצת. הוליווד כדור שם, זהו קלום מגרגו, השערה של סלטיק, חברו של ניר ביטון לקבוצה. הנה ניר ביטון עולה גבוה מאוד כדי להרחיק. אנדי רוברטסון. הוא מהיר יותר מביברס, אבל ביברס לא פרייר. ביברס חכם. צ'אדאמס. הגיעה האחרונה של אבו אבד. 22 דקות, ישראל ביתרון 1-0, כאן בהמדן פארק. שוב אנחנו רואים את כדורי החוץ הארוכים של קרן טרנר, ראינו, הוא מגיע כמעט לאזור הפנדל, ולמי שהכדור מכוון, הוא לבלם ג'ק הנדרי, שעולה ועומד, אין נבדל בכדור חוץ, אז הוא עומד ממש על קו הרוחב. אבו אבידי יצטרך להיות זה שיעלה איתו ולמנוע ממנו את החלקת הכדור, כי בכדורי חוץ מה שיותר מסוכן זה לא הנגיחה הראשונה, זו הנגיחה השנייה, הנגיעה השנייה ברחבה. כן, תיאני, מגן השמאלי של ארסנל, משחק בלם שמאל בנבחרת. הכדור הזה הולך החוצה, וטוב שכך. 22 דקות נהדרות של נבחרת ישראל אורי, זה עוד לא מבטיח לנו כלום, אבל זה נראה טוב, ויהיה דבר נוסף. אתה רואה שישראל משחקת בשקט נפשי, עם אחריות, שחקנים, חלק גדול מהם משחקים באירופה, הקהל הזה לא עושה להם שום רושם. להפך, הם אוהבים הרבה קהל. נכון. גם אם זה קהל נגדם, זה אווירה של כדורגל. כן, וגם אני צריך להחמיא לרוטנשטיין, תוכנית המשחק שלו נהדרת, בניגוד לקלארק, שעכשיו קצת משנה בלחץ, הוא מכניס את מגין על ביטון, כי הוא הבין שביטון הוא זה שמנהל את המשחק, אז הוא דוחף אותו יותר גבוה מהקישור. אבל עכשיו הנבחרת גם עושה בשכל, לא צריך להניע בכוח. אפשר לבעוט קדימה ולהילחם מול הסקוטים. ציאנו, הולך כדור ארוך. פטרסון מחזיר את זה לשער שלו, קרי גורדון. עוד חודשיים, 39 השוער הזה, הוא חולם לשחק במונדיאל בגיל כמעט 40. אבל אנחנו רוצים שסקוטלנד לא תהיה בפלייאוף. עוד שריקה, עוד כדור חופשי לזכותם של הסקוטים. והסקוטים, כל כדור חופשי, גם באזור החצי, ידחפו אותו לרחבה.
גם הם מכירים את היתרונות והחסרונות, בטח שהם מכירים, הם מכירים יותר טוב מכולם את היתרונות והחסרונות של הנבחרת שלנו, כמו שאנחנו מכירים את שלהם. כמו שאמרנו, שתי נבחרות האלה מכירות אחת את השנייה בעל פה. מקטומיני הולך את זה בצד שמאל, אבל אלי דסה שם מגיע ראשון, ואלי דסה מגיע גם עכשיו. דבור עולה פעם אחת, פעם שנייה, אולי מרפק של דבור, אני חושב שכן. אני חושב שזו עבירה של מונס דבור. לא זאת. דחיפה. לא זאת. נכניס לו קצת בקטנה לתוך הגב, למגרגור. קאלה מגרגור של סלטיק. הפעם טיר נמרים ומקטומיני שערים קודם, שהוא שחקן הרבה יותר גבוה, כמובן עולה לרחבה, עוד איום מבחינת הנבחרת. בהחלט. יש פה שחקנים מאוד גבוהים, לא רק מקטומיני. טירני, להפך, נותן את זה לפינה הרחוקה. אור פרץ מרחיק. קבל השם האחרות, ג'ון מגין. טירני, רובצון. מסובב את זה כמו שהוא עושה בליברפול. הנגיחה הזאת לא הגיעה, וסולומון מרחיק. אבל יש תחושה שהסקוטים סוף סוף, מבחינתם אחרי 25 דקות, מצליחים קצת לאזן, להחזיק יותר בכדור ולדחוף את ישראל אחורה, כן. לעבר מרציאנו. קצת משתחררים וזה טבעי. הפתיחה הייתה נהדרת, עכשיו תהיה ירידה. הנבחרת צריכה לספוג את הדקות האלה, לדעת איך להתמודד איתן. בעיקר להיזהר מצד שמאל. טירני. שם טירני ורוברטסון, זה הכוח של הנבחרת הסקוטית. בילי גילמור. טירני. אקס סלטיק בעצמו. כדור רע מאוד שלו. סן מנחם הוציא את זה החוצה. כדור יישאר של סקוטלנד. פטרסון מקבל היום הרבה מאוד אשראי בנבחרת. מועדף כרגע על סטיב אודונל, ששיחק בקביעות בעמדה הזאת. אנחנו רואים את דייקס מוציא את הכדור חוץ אחרי טרני, יש שם מגבת, אתה זוכר? בשני הצדדים יש מגבות, יש גם בצדדים האלה, תאמין לי, במחצית השנייה יעבירו את המגבות. היה פעם את רורי דלאפה אגדי מסטוק עם כדורי החוץ, היה מביאה כדורים, היה להם מגבות, וכל כדור חוץ הייתה שמחה גדולה באצטדיון. עוד הוצאת חוץ ארוכת טווח שלא עושה שום רושם בינתיים על ההגנה הישראלית. אור פרץ מתערב מצוין. הזדמנות למתפרצת, למרות שאין מספיק שחקנים בחלק הקדמי. אולי עכשיו זה יקרה עם ביברס שמתחיל את ההתקפה הזאת. מוצא את אלי דסה. זהבי מסמן למי למסור. מנהל את העסק מלמעלה מעמדת החלוץ. אור פרץ. שרף העונה לוונציה, אבל לא שיחק בשני משחקי הליגה האחרונים, אבל נזכיר שהוא חזר מפציעה. דסה, פרץ, הכדור הזה כמעט עובר, רוברטסון מונע אותו מזהבי, כי אם זה מגיע לזהבי זה 2-0. עכשיו ההגנה שלנו קצת חשופה. פטרסון מנסה יותר מדי, אופרי ירד שם מתערב. קריאת משחק יפה מאוד ששם מנחם. הסקוטים מתחילים להיות קצת יותר אגרסיביים, ומקטומיני כאן מצליח לשחות כדור חופשי. הרבה מאוד כדורים חופשיים בדקות האחרונות. כן, כן. אם נוסיף לזה את כדורי החוץ, הרבה התמודדויות בכדור גובה. הנבחרת מסתדרת בקו אזורי על ה-16, שפרץ וביטון שניים במרכז. כדור קל עבור מרציאנו, שום סיכון בינתיים ממשי לעבר השער של אופיר מרציאנו. אבו עבד. קצת טעה בכיוון. אבל אני מניח שגם אלה הוראות של יולי רוטנשטיין. כן. לשלוח כדורים ארוכים לדבור ולזהבי. כן. ההוראות הם שיגיעו אליהם הכדורים, אבל גם, אתה יודע, פחות להניע באמצע תחת הלחץ, בטח בדקות שהסקוטים שולטים. לא לקחת סיכונים מאחור. ג'ק אנדרי.
בלם של ברוש, אגב היה מצטיין במשחק שבו ברוש סיימה ב1-1 מול פריס סן ז'רמן בליגת האלופות, כלומר במשחק מול מסי, נימר ואמבפה, הוא היה מצטיין במשחק, משחק שהסתיים כזכור ב1-1 במחזור הראשון של צ'מפיונס ליג. כן, הגיע עונה מאוסטנד ועושה עונה פשוט נהדרת. עוד כדור נהדר עכשיו למונס דבור, שם מנחם, לא, מסירה לא טובה הפעם, טעות של זהבי שבא כדי לעזור גם בחלק האחורי, ועכשיו טירני, תראה ליד איפה הוא מגיע, רוברטסון נותנים לו יותר מדי חופש פעולה, רוברטסון מקבל את הכדור, רוברטסון משחרר, והנה השוויון הסקוטי, ג'ון מגין עם שער השוויון בדקה ה-29, וזה התחיל בעיבוד כדור של ערן זהבי. היה פה רצף של טעויות. שער ה-11 של ג'ון מגין במדי נבחרת סקוטלנד, כשערה של אסטון וילה. אנחנו רואים פה רק את סיום המהלך. רוברטסון נכנס דרך האמצע, תראה כמה, הם פה חמישה בהתקפה, או שישה אפילו, ומגין כל כך מדויק, הוא בועט חכם, כמו שאתה אוהב להגיד. לא באלימות, כן. כמו שאתה אוהב להגיד. עוצר בימין, בועט בשמאל, אבל הכל התחיל גם מהעיבוד של זהבי, ורגע דסה לא קרה נכון את הכדור שרוברטסון הצטרף, רוברטסון שחקן כל כך אינטליגנטי, ההגנה שקעה יותר מדי לאחור, מגין כבר עוצר את הכדור בתוך הרחבה, אופרי הרד יוצא עליו, אבל סוגר לו את השמאל, לא את הימין, ביטון לא מספיק לבוא מהאמצע, וכל כך חבל שבהזדמנות הממשית הראשונה, הנבחרת סופגת. אחד מהשחקנים הכי איכותיים בנבחרת הסקוטית, הקשר הנהדר הזה של אסטון וילה. ג'ון מגין, שאגב שיחק עם מרציאנו בברניאן, הבקיע בחודש מרץ 3 שערים בנבחרת סקוטלנד. מספרת מדהימה נגד אוסטריה כאן בהמדן פארק, וצמד נגד די אפארו, הוא אולי המצטיין של נבחרת סקוטלנד בקמפיין הזה. אבל אנחנו רק בהתחלה, שום דבר עוד לא נגמר, בינתיים סולומון שם, יש שריקה לעבירה, מה אתה אומר, טווח בעיטה לזה אבי? קצת יותר רחוק, אני מאמין שזה הולך להרמה, אבל ראית כמה למקטומיני, קודם כל הוא ערני לסולומון. הוא כבר מכיר אותו. מכיר אותו היטב. הוא כבר סבל ממנו. וקשה לו איתו. הכובד משקל של סולומון נמוך, יש לו צעד ראשון נהדר, דברים של למקטומיני יותר קשה, בטח בעמדה הזאת של בלם, ובמקרה הזה הוא תפס אותו. כן, אז זאת תהיה בעיטה ישירה, כי הטווח, כמו שאמרת, קצת יותר מדי רחוק, ולכן ביברס, הקהל פה סוף סוף קיבל את מה שהוא רצה. הכדור הזה הולך טוב פנימה, ו-2-1! 2-1 לישראל! מונס דבור! השירה הסקוטית נקטעה בעודה באיבה. 2-1 לישראל! דקה אחרי השער שספגנו! איזה תגובה של הנבחרת של ווילי רוטנשטיינר! ומונס דבור הוא זה שמפקיע, יש פה גם אוהדים של נבחרת ישראל. מה קרה בינתיים לקרי גורדון מיד נראה, אבל מונס דבור שמקבל לאורך כל הדרך את האשראי מווילי. אין פה נבדל, דייק שובר את הנבדל, רק בערקה של נתחו אבו אביד על פרץ, אין פה שום דבר. פגע בפרץ. גורדון, אני לא ראיתי בדיוק מה קרה לו, הוא נשאר לשכב. אין פה עבירה, אבו אביד בריצה על החגיגה. לא, לא, אין פה עבירה. דבר. אבו אביד, אחרי שהוא רץ לחגוג, הוא נתקע בגורדון. הכדור פוגע ביד של דור פרץ. תכף נראה. פוגע ביד של דור פרץ, הוא לא... שוב, זה הכדור פוגע ביד, אני לא יודע אם הוא מוסר אותו קדימה או לא, זאת השאלה. לא, לא, זה לא אנג'ל מוסר ברחבה עם יד יד לבעיה. זה נראה בסדר, אבל אנחנו נמתין. לא, לא, זה לא נראה בסדר. זה לא נראה בסדר. מדהיג קצת, אבל בוא נקווה שהשאר יהיו שם. נגיעת יד ששחקן תוקף ברחבה, תכף נראה, היא בדרך כלל בעייתית, תכף נראה. אנחנו ממתינים. לאנשי עבר של מרצ'יניאק, ישר את השער, 2-1 לישראל, מונס דבור עם שער 11 במדים הלאומיים בהופעה 29 שלו. נדב, הפקענו גם בפתיחת המשחק וגם במצבים נייחים, היינו כחולמים. אתה מצטט מישהו? מישהו שאני מכיר ואוהב. וואו, תשמע, זה היה מדהים, זה היה מדהים. התחושה הייתה שאחרי השער שהסקוטים הבקיעו, אתה יודע, הכל השתנה והם התחילו לרוץ קדימה, והנה עוד חטיפה של דבור, מנסה ללכת לבד, אבל 4 שחקנים סקוטים מקיפים אותו. האנרגיות בנבחרת מצוינות. גם הביטחון. נכון. לספוג שער ולא להתרגש ולצאת קדימה ולהבקיע.
זה מסוג הדברים שפעם לא היו קורים. פעם נבחרת ישראל סופגת שער, בדרך כלל נגמר הסיפור. יש איזה עיבוד ביטחון ועיבוד של ריכוז, ואתה יודע, זה משהו מנטלי. פה הנבחרת מוכיחה שברמה המנטלית שום דבר לא שובר אותה. נכון. שער מהיר, גם עוד פעם הקהל נרגע, שזה לא פחות חשוב. מה זה נרגע? יש פה אווירה של הלוויה. סולומון, טאבור, שומר על הכדור בתוך המגרש. אלי דסה מצטרף שם בצד השני, תראה את אלי דסה! כמו חלוץ הוא נכנס. כן, שוב, אנחנו ידענו מה החוזקות שלנו, צד שמאל של ההתקפה, והחולשה שלהם צד ימין של ההגנה. ובינתיים טיאני פה רץ כמו במוטו ג'יפי. ואנחנו, שני השערים שלנו הגיעו מצד שמאל שלנו, מצד שני גם ספקנו מצד שמאל שלהם. שוב, יש פה מאצ'אפ מאוד מעניין, כי שוב, החולשות והחוזקות של הנבחרות האלה מתכתבות בעצם, שאלה מי תנצל את הזאת של השנייה יותר. טיאני. יש שם את פטרסון בצד השני, הוא לפחות חיפש אותו. דאבור. ודאבור מצליח לגבור, ודאבור שולח עכשיו! זה יכול להיות השני! סן מנחם ברחבה, הוא לא מספיק מהיר, גם אין לו מישהו שיעזור לו, וזאת קרן. לא, כדור אין קרן. צערנו, אבל לא עניין של מהירות. אם זה הסולומון שמקבל את הכדור כן. בצד שמאל, ולא סן מנחם. הוא יכול ללכת אחד על אחד, נכון? אבל יציאה טובה של מנחם שניצל את דאבור, שעושה עד עכשיו תנועות נהדרות, הכניס לו את כדור העומק, לא הייתה הצטרפות. אבל יציאה טובה של מנחם. בית ישראל מעולם לא ניצחה באמדה פארק. עוד לפני שלושת המשחקים שהיו כאן בשלוש השנים האחרונות, ב-1981, נבחרת ישראל מפסידה פה 3-1, נבחרת של ג'ק מנסל, נגד סקוטלנד של ג'וק סטין, שמשה סיני בן ה-20 מבקיע כאן שער, כאן באצטדיון הזה משה סיני הבקיע לפני 40 שנה. אבל סקוטלנד ניצחה 3-1, צמד פנדלים של ג'ון רוברטסון, הכוכב הגדול של נוטינגהאם פורסט. עוד שער של דייוויד פרובן. הסקוטים שוב מנסים עם כדור דרך האגף, אבל ניר ביטון נמצא שם כדי להרחיק. סולומון בא לעזור בהגנה. קהל שוב מתחיל להתאושש מהאלם. קשה לו, פעם שנייה שזה קורה לו היום. רוברטסון, טיאני, של עבודה של טור פרץ, כמה הוא חשוב וכמה חשוב, שוב אנחנו רואים את זה נכון לרגע זה, שהוא נשאר בקישור, כן. הוא חשוב מאוד בקישור האחורי, אין כרגע שחקן שיכול לעשות את העבודה שהוא עושה גם לחזות, גם בכיסוי שטחים, גם בעוצמות וגם ביכולת להצטרף קדימה. יש פה עבודה, יש פה שריקה של מרצ'יניאק. אונס דבור אומר שלא היה כלום, בגרמניה לא שוקו. עונה וחצי דקות לסיום המחצית הראשונה, כאן באמדן פארק, ישראל 2, סקוטלנד 1. קירן טיארנה, משאיר את זה לרוברטסון. הם לא ממהרים להגביע כדורים לרחבה, עכשיו זה יקרה. אבל כדור לא מדויק, הולך החוצה, וזה זמן טוב לעבור ל... אורן יוסיפוביץ' שנמצא קרוב לספסל הישראלי. כן, כן, אדב, קרוב לספסל. אז מיד אחרי הגול, רוטנשטיינר, לא יודע אם זה בגלל שאבו עביד השתתף שם הפריע, לא יודע אם בגלל שזה מצב נייח, הסתובב לספסל ועשה תנועה של וואלה, החלטנו נכון. כמו שאמרת לפני דקה, בוא נראה אם זה יחזיק ההחלטה הזאת, אבל גם במצב הנייח וגם בדחיפה של אבו עביד מההגנה להתקפה, זה אבי ודאבור כל הזמן מסמנים לו להמשיך ככה, לפחות עכשיו 37 דקות, נראה שהחליט נכון. כן, מנור סולומון שאני יושב על הדשא, האם זה עוד פעם הנעליים? נעליים, אבל זה לא אותם נעליים. זה הנעליים מספר 3 הוא יחליף? זורף אותם. שלישי. מה, הגשם פה יורד, אבל כמו שאמרנו גם, מנור סולומון שחק באוקראינה כבר 3 שנים, מה זה בשבילו גשם? הוא רגיל לשלג. שלג וקרח. מתקרבים לסיומה של המחצית הראשונה. ישראל ביתרון. 2-1, שערים של רן זהבי ומונס דבור, ו-2-1
וראינו כמה וכמה פעמים את ההילוך החוזר. כאן נדבר על זה. צ'י אדם שם, אבו עביד מנצח אותו עד עכשיו. ושוב, אני לא רוצה לנחס, עד עכשיו יד אבו עביד למשחק ראשון בהרכב, עזוב יהיה פאר או שש דקות, זה לא נחשב, זה לא דומה, זה בכלל לא באותה ליגה. משמעותי עם כל כך הרבה שמוטל על הכף, בינתיים מצוין, גם היה מעורב בשער, ומבחינה הגנתית עושה עבודה ללא דופן. אצל אבו עביד היכולות הפיזיות אף פעם לא היו בעיה, הוא מבחינה פיזית, מהירות, כוח, שחקן עם נתונים אירופאים, מחשבה מהירה, זו תמיד הייתה הבעיה, ועד עכשיו פשוט משחק נכון וחכם, פשוט עושה את זה מצוין. בחזרה לגורדון, שחזר להארץ, קבוצה שבה התחיל את הקריירה, שעשה קצת סיבובים, סלטיק, סנדרלנד. הרבה פעם ראשונה שהוא משחק נגד ישראל, בארבעת המשחקים הקודמים דויד מרשל עמד במקורות, אחרי זה עמד בגרגור. דאבו, שומר על הכדור, בצורה נהדרת, ערן זהבי! אין עבירה, הכדור נלקח ממנו בצורה נקייה. מסירה לצ'י אדמס, אבו עביד שם, תשמע מה שהוא עושה לו, מה שהוא עושה לו. כן, הוא חייב להיות אגרסיבי, מרחק הזה מהשאר, שחקן עם הגב, אתה לא נותן לו להוריד כדי שהכדור, הלחץ לא יצא לצד שני, עוד טיפה מעצבן גם את הסקוטים. השופט, הרבה, השופט קרוב כל הזמן לאירועים, הוא לא נותן שיהיו פה כל מיני תגרות כאלה ואחרות, שולט בעניינים. רוברטסון. ב-24 כבר הפך להיות קפטן נבחרת סקוטלנד, אנדי רוברטסון, רובו, כפי שהוא מכונה. אנדו דייקס, הרבה שערים יש לו העונה ב-QPR, אבל אנחנו נזכיר שוב, זו הליגה השנייה באנגליה. ביטון יצא מהאמצע, הוא יודע שבמהירות יהיה לו בעיה, אגרסיביות, עבירה על קו האורך, והסקוטי כבר לא ממהרים להגביע כל כדור. נכון. אבל מבחינת מרציאנו, יכל לעצור את הכדור. סולומון, סולומון קודם כל מתמודד נהדר עם פאטרסון מבחינה הגנתית, הוא חוטף לו את הכדורים, הוריד לו את הביטחון, זה חשוב, אבל פה מרציאנו קצת מהר וסידר כדור חוץ לסקוטי. עוד היפה שם של ג'ון מגין, אבל עין הגנה ישראלית לוחצת ועובדת. שוב, שומרים הגנה ישראלית, זה כל הקבוצה, זה לא שנגיד, זה לא רק חמש שחקני הגנה, משחק ההגנה, כולם, כולם עושים הגנה, כולם. מנור סולומון עושה היום יותר הגנה מהתקפה. האזורים האלה כן יוציאו כדור ארוך, כן מקטומיני הפעם הולך להוציא. לא, אבל שמת לב שגם אלי דסה השתמש במגבת. בוודאי. עכשיו המגבת כבר רטובה, סוגה מים, אני לא מבין מים מנגבים. מקטומיני! איזה כדור חוץ. זה בגלל שהוא לא השתמש במגבת. בדיוק. דרך אגב, במקרה של דסה השימוש במגבת הוא היה לנגב, הוא היה קצת להעביר את הזמן ולתת אוויר לשחקנים. אתה יודע, המגבת יש לה הרבה שימושים. אני מסכים אותך. מהון להון, עוד 3.5 דקות מסתיימת לכאן המחצית הראשונה, וישראל ביתרון של 2-1. אנחנו נכנסים לדקות, אתה יודע, הדקות ה... כן, אני הדקות יודע. הדקות ה... אני יודע. ואנחנו צריכים לעבור אותם כדי לתת במחצית בצורה טובה, שהקהל לא ייכנס למשחק. מגרגו, רוברטסון, טיארני. תראה, גם זהבי, זה פשוט נפלא לראות את כל השחקנים באים ועושים הגנה, כולל כולם. אין דרך אחרת, אם אתה רוצה לנצח בסקוטלנד. היה פה אולי נגיעת יד, זה מה שזהבי ראה, הכוון לידו אמר לו, לא הייתה. פאטרסון. בילי גילמור. נגיחה אחת, שנייה, אין מי שמגיע מקו שני, יש דור פרץ. גרגו, פאטרסון, צ'י אדמס. לשמחתנו זה נגמר כאן, אבל רוע מזל של צד מנחם, תהיה כאן קרן. כן, החלטה לא טובה, הוא פחד להרחיק שיפגע בשחקן, אז הוא ניסה לעבור לכיוון השער שלנו, וקרן זה יותר מסוכן מכדור חוץ כמובן. כובש השער הסקוטי,
ג'ון מגין כהשערה של אסטון וילה, הוא זה שיגביע שמאלי, מגביע פנימה, ארבעה שחקנים בתוך תיבת החמש. שימו לב למטלוק בעיקר בפרץ למקטומיני שמתנהל ליד הקורה הרחוקה. מרציאנו מגיע ראשון, האם הייתה פה עבירה? פנדל, כדור עונשין, עכשיו אליי אם זה היה בתוך הרחבה או מחוץ לרחבה. לי זה נראה שזה היה מחוץ לרחבה, זה מה שאומרים גם השחקנים הישראלים, אבל זה יש עבר, יבדוק את זה תכף נראה. בחוץ, לפי דעתי זה בחוץ. המגע גם לי נראה בחוץ במבט ראשון, שוב זו לא הזווית בוודאי, יש פה מגע. ביבר סטטחו עם העבירה על בילי גילמור. הנה, עכשיו, עכשיו נראה יותר טוב, זה נראה לי בחוץ, זה נראה לי בחוץ. שוב, מזל שיש ור, כי השופט החליט פנדל. בתחילת הקמפיין לא היה ור במשחקים הראשונים, ואז מה שהשופט מחליט זהו, נגמר הסיפור. כן, כל כך חבל, דיברנו על הדקות האלה, דיברנו על הקרנות. וזה התחיל מקרן לא מחויבת ששם מלכם יצא עם הכדור החוצה. ואז גלישה לא מחויבת, נכון, בניסיון ללכת על הכדור השני, לא היה מספיק בכדור החוזר. רק נקווה שעבר יבוא לטובתנו. בואו ונראה. נראה שיש אישור. נראה לפחות. כן, זה מה שהשופט אומר, אמרו לי. דרך אגב, גם אנשי עבר עם פולנים, ככה שאין בעיה תקשורת. דייקסי איזה שאיבץ. כן, דייקס הבקיע בשני המשחקים האחרונים של סקוטלנד, גם את שער הניצחון באוסטריה, בפנדל אגב, וגם את ה-1-0 מול מולדובה. לינדון דייקס, דקה 45. מול אופיר מרציאנו. שלוש דקות תהיה תוספת הזמן של המחצית הראשונה. אנחנו רואים פה את השלט מונף מתחתנו. בואו נראה את אופיר מרציאנו, האם הוא עוצר את הכדור הזה של דייקס. עוצר אותו! עוצר אותו! אופיר מרציאנו עוצר את הפנדל של לינדון דייקס ושומר על היתרון הישראלי 2-1. תשמע, בעיטה איומה, הוא בעט למרכז השער. כן, באת לאמצע, אתה יודע, הוא חשב שהשוער יסדק, יש שלוש אפשרויות. מרציאנו יודע מי זה דייקס, היה מוכן, עומד. הוא אפילו לא זז. לא צריך לזוז, עוצר בשמאל. מרציאנו שבקרן הדף לא טוב, זה מה שסיפר שם את נדחו ויצר את המצב, הפעם יוצא ענק, עומד במקום, ומחמאות לצוות של הנבחרת על ההכנה. דייקס בועט פנדלים, ראו מרציאנו, רואים שהוא חיכה לו, הוא ממש חיכה לו. אני לא רוצה למהר עוד שתי דקות, בואו נחכה שתי דקות. שמע, סטיב קלארק אומר, לזה לא חיכינו. הוא לא מהמחייכים, אני יכול להגיד. נכון, הוא לא מהמחייכים. אברהם גרנט מכיר אותו מצוין. הוא היה עוזרו של אברהם גרנט, בצ'לסי. של מי הוא לא היה עוזר? כן, של אברהם. טובים וגדולים. זה ירד. סן מנחם. תערב שם ג'ון מגין. יפה מאוד, מונס דבור, פותח את הרגליים. הנבחרת צריכה להעביר את הדקה וחצי האלה. חייבים לעשות את זה שקט וטוב. לינדון דייס, הגיבור, הפך להיות גיבור האומה כמעט, האיש הזה, שהוא היה די אלמוני, צריך לומר. לא, שחקן שהגיע רק לא מזמן לנבחרת. הוא יליד אוסטרליה בכלל. נכון. הגיע רק בגיל 20 לסקוטלנד, אמנם המשפחה שלו סקוטית, ההורים שלו הגרו לאוסטרליה. שיחק בקבוצות קטנות מאוד. תורי הסקוטי, מקטומיני, אם במקטומיני נפלה שלבת. שחקן מנצ'סטר יונייטד, אתה מבין איזה מחצית הם עברו. תשמע, הכל הלך להם הפוך, הם קיבלו גול בהתחלה בניגוד לתחזיות. אחרי שהם ישבו, הם קיבלו דקה אחרי זה גול שני, ופנדל הם מחמיצים, הכל הולך להם היום הפוך. שני שערים במצבים נייחים לנבחרת ישראל. הכל הולך לנו ישר. שקט פה ברמה שזה לא להאמין שיש פה 52 אלף איש. זה אבי, דסה. איזה כדור נהדר, דבור, זהבי, נותן את זה, יש נבדל. אוי, חבל, חבל, חבל. דחיפת כדור יפה מאוד של דסה, סימון שדבור חזר מאחורי קו ההגנה. תשמע, אנחנו צריכים להביך את ההגנה שלהם פעם, מדי פעם. מפתיע מאוד שדווקא הנדרי הוא הבלם באמצע. ולא מקטומיני שהוא קשר שיותר נוח לו בעמדה הזאת. רוברטסון.
אז דבור, נראה לי שהוא גמר את המשחק. גמר. הוא גמר גם את המחצית. גם נגמרה מחצית. אז דבור, נראה לי מתיחה. במפסע. ושריקות בוז. שריקות בוז ביציע, פה ושם. שמע? שימשיך ככה, נדב. אנחנו יכולים לבקש. אחד עם וייסמן, כשדבור היה נראה פצוע, שניהם עדיין כאן מתחייבים יתר שחקני הנבחרת ומאמן הכושר, ערן שדו, ככה שלפי מי שנמצא כרגע על הדשא, יכול להיות שנותנים לדבור את האפשרות לנסות לשחק. דבור עדיין בחדר הלבשה עם שחקני הרכב של הנבחרת, אז עדיין אי אפשר לדעת בפנים האם הוא ינסה לתת עוד הזדמנות או לא. זה עד כאן, אצל הסקוטים רואים שכבר יהיה משהו, אנחנו רגילים להרבה חילופים במחצית מצידם. כן, אנחנו נמתין ונראה. אגב, לפני תחילת המשחק היה כאן טקס, אלכס פרגוסון קיבל כאן אישור על כך שהוא כן שיחק בנבחרת סקוטלנד הרשמית ב-1967 במסע משחקים שהתחיל, לא תאמינו, ביצור רמת גן נגד נבחרת ישראל, ואלכס פרגוסון שיחק. אגב, אלכס פרגוסון אורי היה גם המאמן של נבחרת סקוטלנד שניצחה בינואר 86 את ישראל ביצור רמת גן. הייתי במשחק הזה ואפילו ראיינתי את פרגוסון באילטון כשהוא הגיע, לא הבנתי אף מילה. העיקר השחקנים שלו הבינו אותו, זה הכי חשוב, והם הבינו אותו מצוין. כן, לא רבים זוכרים, אבל אלכס פרגוסון אימן את נבחרת סקוטלנד במונדיאל 1986. השחקנים של סטיב קלארק חוזרים אל קרדה, שמיד אנחנו נראה האם יש חילופים ומה בדיוק מחליט קלארק לגבי ההרכב שלו. אנחנו זוכרים את החילוף שהוא עשה באותו משחק, נכון, בבלומפילד. קודם כל אנחנו רואים שדבור חוזר. כן. זה מאוד מפתיע ביחס לדרך שבה הוא תפס את המפסע ביציאה החוצה. אז זה טוב. זה מעודד. תכף נראה מה קורה בצד השני, כי כן ראינו חימום של שחקן שאמור להיכנס. אבל כרגע אנחנו לא רואים חילופים. לא. רגע. אתה סופר. כרגע יש 10 שחקן. 10. אז אולי יגיע עוד אחד. הנה הוא סטיב קלארק, כמה שהוא רוצה לקחת את נבחרת סקוטלנד למונדיאל, ליורו הוא לקח אותה, זה היה טורניר גדול ראשון של סקוטלנד אחרי הפסקה של 23 שנה, והוא רוצה לקחת אותם גם למונדיאל, אז אין חילופים. אנחנו מיד עם שריקת הפתיחה של שמעון מרצ'יניאק למחצית השנייה, להזכירכם, ישראל 2, סקוטלנד 1. יוצאים לדרך עם שריקה, עם ביתה הראשונה של רן זהבי. 45 דקות מפרידות בין ישראל לבין אחד הניצחונות הגדולים ביותר בתולדותיה. ראינו ניצחונות בית גדולים, אבל מאז הניצחון על צרפת לפני כמעט 20 שנה, 30 שנה, מה 20? 30. זה עוד היה בכלל במילניום הקודם. נכון, נכון. מאז לא היה ניצחון ישראלי על נבחרת גדולה, או נבחרת שמקדימה אותה באירופה. בטח לא במשחק עם משמעות, אז זה בכלל חסר משמעות, נכון. המשחק ההוא, ניצחון בלתי נשכח כמובן, מבחינה ספורטיבית, לישראל לפחות לא היה עניין במשחק הזה. תראה, היה ניצחון על אלבניה שהייתה אז באותה תקופה לפנינו בדירוג העולמי, פה. אבל זה אלבניה, בדיוק. זה לא סקוטלנד. לא, לא אחלה אלבניה, לא, אנחנו לא כמובן נזלזל. לא מורידים מערכה, הייתה גם ביורו של 2016, אבל סקוטלנד בבית שלה, בואו נקווה שרק נמשיך ככה, דקות חשובות מאוד, דקות הפתיחה של המחצית, להיכנס טוב למשחק. לא לתת לסקוטים לדחוף אותנו לאחור, ולא לתת לסקוטים להכניס פה את הקהל שעד עכשיו. בגלל התוצאה. בגלל התוצאה וההתפתחות של המשחק, יהיה יחסית רגוע. טוב, הגשם פסק בינתיים, אנחנו כאן עדיין עם אור יום מלא. אופרי ארד, ננסה להרחיק את זה. פטרסון. מגין. יש כאן טענה לפנדל נוסף, אבל הפעם השופט מרצ'יניאק אומר, לא היה. ולא נברא. דבור, זהבי, אין לו שם למי למסור, חייב למסור לאחור. יופי של כדור של ביברס נטחו. סולומון, מנור סולומון, הנציג הישראלי היחיד בליגת האלופות. רצינו שגם אירן זהבי יהיה, אבל מה לעשות, איידובן הודחה לידי בנפיקה. יש לנו הרבה נציגים בליגה האירופית, בקונפרנס, נכון. אולי בעתיד. ניר ביטון. וירד עוד פרץ עכשיו מנעת כדור טובה, נקייה, סבלנית של ישראל, לא ממהרים, לא מוסרים בסירות שאי אפשר להיות בטוח שיגיעו לכתובת. סולומון, שמעו את השירה הסקוטית ש
של הקהל פה של 52,000 האוהדים. פעם ראשונה מזה 4 שנים שהאצטדיון הזה מלא לחלוטין. גם כמובן בשנתיים האחרונות בגלל הקורונה אי אפשר למלא אותו, גם ביורו לא מילאו אותו, אבל זה היה בגלל הוראות הקורונה. אבל גם לפני כן היו שנים שסקוטלנד הייתה לא מספיק טובה והקהל פשוט נשאר ברובו בבית. ארציאנו אבי לא מספיק לרוץ, אז אבי היום משווה את שיא השערים בנבחרת ישראל של מוטה לשפיגלר, וכולם יודעים שהוא גם ישבור את השיא הזה. מקווה שהיום, אם לא היום, אז ביום שלישי בטרנר. אוי, אוכל ירד ומציל שער. כי לא היה נבדל, ויש לו עבירה וצהוב למגין. צהוב לג'ון מגין. ישראל גם מאוד מאוד צריכה להיזהר עם הכדורי ביניים, אנחנו רואים את הבריחה של סולומון. קשה מאוד לעצור אותו בשטח קטן, מגין עם הצהוב. שחקן אולי הכי איכותי בשלישייה הקדמית של הסקוטים. משחק מאחורי אדמס ודייקס. ירד. נתחול, או טעות של הקפטן. לא, זה גם טעות, אתה יודע מה, מבחינה רעיונית. הסקוטים עומדים גבוה, הרד עמד בזווית לא טובה, נותן לנתחו שיחזיר לו את הכדור בדיוק באותו מקום, רק תחת לחץ. הנבחרת צריכה לוותר על זה, בטח בדקות האלה של פתיחת המחצית, שאנחנו יודעים שהן דקות רגישות. אבל יש פרץ, שישים רגל. פטרסון. עובדים קלים קצת בפתיחת המחצית. כן. דרך האמצע לכיוונו של לידון דייקס, שאדם שם חוטף את זה, אדם! זאת תהיה קרן. שוב, הרבה טעויות. גישה כפולה. כן, וסן מנחם הוא רחיק, אבל מי שאיבד את הכדור זה מנור סולומון. תכף נראה את זה פה עם ניסיון קצת מוזר עם העקב. בוודאי לא באזור הזה. סן מנחם מגיב מצוין, כמו שאמרת, גם הרד גולש, אבל מנחם הוא זה שמרחיק. כן, טעות של סולומון, לא אופיינית, הוא לא עושה דברים כאלה בדרך כלל. גם סולומון, גם זהבי, עם איבודים קצת רכים בפתיחת המחצית. כן. קרן לזכותה של נבחרת סקוטלנד. מרציאנו הולך ולוקח את זה, והייתה גם עבירה על השוער. כן, אנחנו רואים מה הסקוטים מחפשים בקרנות. כדורים פנימה, עם הרגל הפנימית מרימים, מגין הוא היה זה שהגביע. הרבה מאוד מאבקים פיזיים. יש פה כמובן עבירה של מקטומיני על מרציאנו, אסור לגעת בשוער בתיבת החמש. מרציאנו ייקח את הזמן וישלח את הנבחרת קדימה. יש לו גם הגבת. בוודאי, לכפפות, זה חשוב. אביטון. אבו עבד. ואם אבו עבד מרחיק מקו האורך תחת לחץ, אז למה שמרציאנו לא יעשה זה שהנבחרת יותר מסודרת? הנבחרת כן מנסה אולי קצת להניע, אבל הסקוטים המחצית השנייה עלו קצת יותר אגרסיביים ויותר מדויקים בעמידה שלהם מול ההגנה הישראלית. אני ציפיתי שהקהל הסקוטי, גם כשהם בפיגור, יעודד וידחוף. וזה לא קורה, אין לי בעיה עם זה, כן? זה לא... מפתיע, מפתיע. אולי הבירות קצת יעלו בדקה ה-55-60. אולי, אולי. איזה כדור נהדר של סולומון, אבל זה אבי לא מגיע. הרעיון נהדר של מנור. שאדם שם, המאוד אגרסיבי, אבל הוא לבד, אין לו אף אחד שיעזור לו. עכשיו הם מגיעים, אבל זה מאוחר מדי. אופי ירד, שומר את הכדור במגרש, מקטומיני. משאיר את זה עכשיו לג'ק הנדרי, הבלם של ברוז'. דוחף קדימה קירן טיאני, ראינו אותו גם במחצית הראשונה. לא מהסס לצאת לעמדות מאוד קדמיות. בילי גילמור. עד עכשיו, בילי גילמור במשחק שקט מאוד. נמשיך ככה. מישהו משחק מצוין, זה אבו עבד. שוב סגירה נהדרת. נתחו היה חייב להמשיך פה עם אגרגור. שנע לעומק, אבו עבד חיסה עליו מצוין. שוב הוצאת חוץ, הפעם לא לתוך הרחבה. רוברטסון הוא זה שמקביה. קיפל שם את הראש של ג'ון מגין. סולומון, עדיין סולומון. כדור עדיין במגרש, פטרסון משתלט עליו. עדיין בסולומון הדריבלים לא מצליחים היום, כמו שאנחנו רגילים ואוהבים לראות. פטרסון. גילמור. אוקיי. הנדרי.
מקטומינאי. גיל 5 הוא במנצ'סטר יונייטד, הוא עכשיו מקבל את הכדור ומחזירים לו אותו. טעות של ביברס, אבל מקטומינאי לא ידע מה לעשות עם זה, הוא לא שחקן התקפה, הוא מגיע לאזורים האלה, הוא לא תמיד יודע מה צריך לעשות. רוברטסון לוקח אחריות, רוברטסון, אבל מגביע כדור עמוק מדי, שאדם שרודף ומגיע ליד דגל הקרן. מקטומינאי, דריבל זה לא הצד החזק שלו. כן, אבל מה? זוכים בכדורים. הם קודם כל קצת משנים, הם דוחפים את מקטומינאי הרבה יותר גבוה, וגם הרבה חילופים בין רוברטסון לטרני, בצד הנגדי. נבחרת מתקשה לצאת קדימה, גם אחרי שהיא חוטפת כדור. גילמור. די, בילי גילמור, תראה מה שהוא עושה! בילי גילמור, מעביר רוחב! וואו, איזה מהלך של גילמור. והסקוטים נכנסו למשחק, נכנסו טוב למחצית, הנבחרת לא מצליחה להגיע לתיקולים. פאטרסון. מגין, הולך הביתה מרחוק, הוא טוען כאן לנגיעת יד, מרצ'יניאק היה קרוב, לא שרק. עבודה יפה של הרד ששם את הידיים מאחורי הגב, חיפש את הכדור ועמד בקו הביתה. תירני. וגילמור רוצה את הכדור, הוא מרגיש שהוא חם אחרי הפעולה הקודמת הנהדרת שלו. צ'אדאמס ויש על הסקוטים והוצאת חוץ. ממאי רוברטסון מעלה עכשיו, אוי! איזו טעות! לינדון דייק שם את זה ברשת. יש עבירה, יש עריקה לעבירה, אבל השער הזה נפסל. המשחק מסוכן. השער הזה נפסל על ידי מרצ'יניאק. למי הוא הולך להוציא כרטיס? לא, הוציא לדייק צהוב על הגישה הזאת עם הרגל קדימה ופגיעה באופרי ארד. אופרי ארד שם שוכב על הקרקע, מחזיק את הראש. קודם כל היה פה, הנבחרת לנו חלמה בכדור החוץ. בוא נראה את זה שוב. תראה, הנבחרת חוזרת כי בטוחה שיהיה חוץ ארוך. כדור הולך וחוזר לרוברטסון, שים לב לדייקס. כן, הולך עם הרגל קדימה, לא פוגע בכדור. אופרי ארד. אופרי ארד עושה מזה יותר, אבל הגישה לכדור עם הרגל קדימה, גבוה, מרצ'יניאק רואה את זה. אתה יודע מה, אין פה בכלל ספק לדעתי, למרות שהוא כן הולך לכדור, יש פה משחק מסוכן. הנה הרגל הולכת גבוה. תשמע, לא הרבה שופטים היו שורקים את זה, נדב. לא הרבה שופטים היו שורקים את זה. אני מסכים, כי אופרי ארד גם מוריד את הראש. נכון. יש גם עניין של עד כמה אתה מוריד את הראש. נכון. אני לא בטוח שלעבר תהיה מספיק הוכחות כדי להפוך את השריקה הזאת, אבל השופט היה נחרץ, היה קרוב, מיד שרק והצביע לכיוון אופרי ארד, לכיוון האזור שבו נעשתה העבירה. על, אולי זה ערת הנבחרת שפתחת המחצית רע, לא טוב, רע. לא מרוכזת. ראינו הגול, השער הפסול הזה התחיל בזה שאחרי כדור חוץ כולם הלכו עם הגב לכדור ונתנו לרוברטסון להוציא לאדם שיחזיר לו. הנה דייק שמסביר למרציאנו. בדיוק. לא, אבל יש פה את ההסבר. הסקוטים מנסים להגיד לשופט שהוא הוריד את הראש. הוא הוריד את הראש. שזה נכון. שזה נכון. אבל זה משחק מסוכן. זה גם הוא הולך לבר. משחק מסוכן, הוא הולך לבר. הוא הולך לבר. תשמע, זו החלטה לא פשוטה. נכון. לשופט, בוא נשים בצד את עצמנו כישראלים. לא, לא, ודאי, הוא הולך לכדור. אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים שיקרה, אבל זו החלטה לא פשוטה. ואם אנשי עבר קראו לו... כן, הם טוענים שאין פה פגיעה בראש, יש פה נגיעה בכדור, השאלה אם זה משחק מסוכן. הוא נוגע בו לאחר מכן. אחרי, הוא הרד בעצם נתקע לו ברגל בתנועה, כן? בוא נראה. רגע מאוד מאוד קריטי במשחק הזה. מה מחליט השופט? שער. מרצ'יניאק מאשר את השער, ערן זהבי רץ אליו, אני לא חושב שזה ראוי, זה לא נותן כלום הצהובים האלה, הצהובים האלה בסופו של דבר יבואו לידי ביטוי גם במשחקים הבאים, לא יש שום סיכוי שישנה את ההחלטה. אבל זה נובע מתסכול כמובן, לא מאיזשהו סיכוי שההחלטה שונה. אז השער הזה של לינדון דייק שנפסל ברגע הראשון עכשיו מקבל את האישור של שמעון מרצ'יניאק, ואנחנו ב-2-2, ערן זהבי מקבל כרטיס צהוב. אנחנו לא ראינו, אני מניח שהצהוב של דייקס יבוטל, כי כמובן אין פה עבירה. סביר להניח. לא פרץ. השער הקודם הגבנו מהר, בוא נראה עכשיו, אחרי פתיחה לא טובה של המחצית. עוד כדור שם לעומק. יש פה עבירה, יש פה עבירה. הקהל הסקוטי התעורר.
שאלנו קודם מה קורה לו, הוא היה צריך את השער הזה של דרייס כדי להתעורר, ועכשיו הסקוטים בטירוף. פטרסון השאיר את זה עכשיו לגילמור, ראינו מה עושה קודם גילמור, פטרסון, הילדים של סקוטלנד, ההרחקה של ביברס נדחו, אבל אלה דקות שסקוטלנד תוקפת בחמת זעם. סולומון כדור טוב עכשיו, ביברס נדחו, צד שני דסה, מקבל אלי דסה את הכדור, ארבעה ישראלים יוצאים קדימה, אלי דסה צריך לדייק בהגבהה שלו, הכדור הולך אל מנור סולומון, הוא יודע להבקיע מהנקודות האלה, מעלה כדור נהדר! אוי לא! אוי לא! איזו הזדמנות של ערן זהבי! היה חייב לשים את זה בפנים! זה צריך להיות 3-2! איזו הגבוהה, איזו התקפה נהדרת של ישראל! אמרתי מנור סולומון צריך להגביה מדויק, והוא השאיר שם כדור פנטסטי לזהבי, שבדרך כלל מהמצבים האלה לא מחמיץ! כן, הוא נגח ישר לרגליים של גורדון, התקפה לתפארת שהתחילה בצד שמאל, למטה, 30 מטר בשער שלנו ליד קו האורך, והגיע עד צד ימין וחזרה שמאלה. כדור אדיר של דסה לסולומון, כדור אדיר של סולומון לזהבי. וכמעט ששוב עשינו את מה שעשינו במחצית הראשונה עם שער יתרון מהיר אחרי שער שוויון שקיבלנו, אבל זה לא קרה, לצערנו הרב זה לא קרה. יש עכשיו אנרגיות אחרות לגמרי במשחק, מרגישים את זה. בהחלט, אנחנו צריכים שוב, זה דקות שצריך לספוג אותם. אנחנו יודעים לצאת למעברים, יש לנו את הכלים, המצ'אפ של סולומון בצד שמאל שלנו, צד ימין של הגנת סקוטלנד, הוא טוב לנו, צריך ללכת אליו יותר. בילי גילמור, כשאדאמס, עבירה של ביטון. אדאמס לא מחכה יותר מדי. סקוטלנד לא מחכה יותר מדי. עוד כדור למרכז, דור פרץ מרחיק, לא מספיק טוב. ואתה רואה בצד שמאל את השילוב ברוברטסון לטירני. דסה חייב קבל עזרה. גילמור מנסה במרכז המגרש, לא היה לו שום סיכוי. זהבי ודאבור עכשיו ביחד! כדור הזה לא עובר. היה מיועד להגיע כמובן למונס דאבור. מונס דאבור כמובן היה זה שיצא קדימה יחד עם ערן זהבי. מעניין שסקוטלנד לא עשתה חילוף, אבל הם בכל זאת נראים יותר טוב במחצית השנייה, הם גם לא עשו שינוי טקטי. הם עשו שינוי טקטי קטן, הם דופים את מקטומיני קצת יותר גבוה, ואתה רואה הרבה פעמים את טירני ורוברטסון שם עם חילופי מקום. פטרסון, לא עובר את אופרי ארד. גם שינו גישה. אופרי ארד נכשל פה, פטרסון מנצח אותו, פטרסון ברחבה, פטרסון! הצלה גדולה נוספת של מרציאנו, אופרי ארד, נתחיל לאבד את זה, סליחה שאני אומר. כמה דקות לא טובות פה, איבד את פטרסון. מזל גדול, כי אדם סייע לבד, מרציאנו קורא יפה את כדור האורחב, פטרסון קצת איחר עם המסירה, והנבחרת צריכה שינוי, והיא צריכה כנראה את השינוי מבחוץ, כי מבפנים יהיה קשה להביא אותו. קרן לסקוטלנד, דקה 61, 2-2 כאן, בהמדן פארק, הגואש, ועכשיו הוא באמת גואש. ג'ון מגין, ברגל שמאל, לצד השני, וירד נוגח פעם אחת, ועכשיו סקוטלנד משחקת גם עם הרבה מאוד אנרגיות שבאו בעקבות השער השני. בשער הקודם לא היה להם זמן להתארגן על עצמם, במיד קיבלו שער שוב. אנחנו רואים את השער, את הטענה הזאת למשחק מסוכן, ועד מרצ'יניאק הלך לבר ושינה את ההחלטה, צערנו הרב. אבל הנבחרת צריכה את השינוי מבחוץ, כי כנראה מתוך המגרש יהיה לנו קשה. אנחנו לא מצליחים עכשיו להניע כל כך את הכדור, היה פה נבדל של דאבור, לא מצליחים להניע את הכדור, לא מצליחים לצאת קדימה בצורה מסודרת, בעיקר לא מצליחים להתמודד עם השדרוג ההתקפי בצד ימין. פטרסון וגילמור בא משם ומגין בא משם, שמאל אנחנו יודעים שהוא בעייתי. וילי רוטנשטיינר, לפני שנקבל את השלישי אולי צריך להביא משהו מבחוץ. שאדאמס, הם באים עכשיו משני האגפים, עוד כדור מוגבה שם, מרציאנו, איזו הצלה של מרציאנו שמונע כאן מדייקס את השני שלו ואת ה-3-2. הנה רוטנשטיינר קורא לשני שחקנים, כי הוא מבין שזה עניין של זמן, זה באוויר. סגירה רעה פה, פרי ארד לא שם גוף על דייקס, צד שמאל אמרנו, טירני ורוברטסון עם החילופי מקום מעמדות הבלם והמגן, מרציאנו מציל שער בטוח. זה גם החמצה ענקית של דייקס שהיה יכול לנגוח קלות לפינה השנייה ולהכניע אותו. ג'ון מגין עם עוד כדור קרן לנבחרת הסקוטית, שוב לפינה הרחוקה, שאדאמס לא יכול היה להגיע, ורן זהבי פשוט מעיף את זה הכי רחוק שאפשר. זה מה שצריך לעשות כרגע עד החילופים. מונס דאבור, אני מניח שהוא יהיה אחד החילופים. ראיתי מליט וייסמן ואת גלאזר, הם אלה שמתכוננים להיכנס. זה עדיין לא קורה, הסקוטים לוחצים בכל הכוח.
הם גם התחילו לשחק יותר מהר. אתה רואה את זה בכל פעולה שלהם. הם נראים שונה לגמרי ממה שראינו במחצית הראשונה. לנו זה איטים, אבל זו הייתה מחצית גרועה מאוד של סקוטלנד המחצית הראשונה. מי שנכנס טוב למשחק הזה, רוברט סונגר, מי שנכנס טוב למשחק זה גילמור, שבמחצית הראשונה בכלל לא ראינו אותו, הוא יוצא עכשיו הרבה יותר גבוה מהאמצע, בורח לפעמים גם לדדים לנהל את המשחק, עוזר מאוד לסקוטים ביציאה קדימה. דסה. יוצא מהרחבה שלו קרי גורדון כדי להרחק. זהו, ישראל צריכה להתחיל להניע את הכדור קדימה, לא לעמוד מאחורה ולקבל את ההתקפות שאדם תחשב! ניר ביטון גובר עליו. סגירה גדולה של ביטון. דסה. סולומון. קשה לו היום בשמאל, עובר עכשיו קצת ימינה. וירד. מנחם. להרגיע. עכשיו צריך להרגיע, כי הסקוטים היו פה בעשר דקות של אטרף. שוב לעברו של סן מנחם. מונס. סולומון. וירד. ביטון. אבו אבר. זהב ישר. ועד אבו עבד. תגידו שדסה לא יכול להגיע אליו. ועכשיו יגיעו החילופים. תכף. לא, מרצ'יניאק עדיין לא נותן כאן את האישור. עוד מה זה יקרה. דן גלאזר ייכנס לקישור. נאבו ריצר. ובאיזמן ייכנס להתקפה. כן. שאלה מי מהקשרים ייצא. פטרסון. נשאר לידיו של אופיר מרציאנו, שעד עכשיו יש לו משחק אדיר. לגמרי. בזכותו זה 2-2. הצלת הפנדל והצלה הגדולה עכשיו. וכמובן שבשני השערים הוא לא יכול היה לעשות שום דבר. פרץ. יופי של כדור. לרן זהבי. דאבו. לא טוב. לא מספיק טוב. ניסה להריץ שם את סן מנחם. עכשיו הסקוטים. רוצים לצאת קדימה הכי מהר שאפשר, דור פרץ עושה עבירה מאחור. עכשיו יהיו החילופים. עכשיו אני מניח יגיעו החילופים, וזה הזמן שלנו לעבור אליך, אורי נוסיפוביץ'. כן, שון וייסמן החליף את דאבור, והיו התלבטויות, היה נראה שמסמנים דווקא אולי על אופי הרד, אבל הנה אני רואה שהחליטו על נטחו בסוף, נכון? כן, נטחו יצא וגלאזר ייכנס, ראש בראש, שתי העמדות. כן, וקודם כל דאבור גם קצת פצוע וגם מחצית פחות טובה, וייסמן יכניס אנרגיות גם בלחץ, גם ביציאה קדימה. לגבי נטחו, התעייף, אנחנו יודעים שהוא יחד עם דאסה, שני השחקני השדה היחידים שלנו שיחקו בכל המשחקים מול הסקוטים. במשחקים האחרונים נטחו מוחלף בערך בדקות האלה כל הזמן. וגלאזר יוסיף את הנוכחות באמצע שקצת הייתה חסרה לנו בגלל הכניסה הטובה למשחק של בילי גילמור. בצד השני אנחנו רואים את שי אדמס, שם שוכב על הקרקע, ויכול להיות שגם הוא יגרום לקלארק לעשות את החילופים שלו. כן. דקה 66, כאן באמדן פארק, 2-2, משחק פשוט מטורף. עד עכשיו, ולך תדע מה מצפה לנו כאן ב-24 דקות שנותרו. לגבי שון וייסמן, בואו נזכיר, נגד אוסטריה הוא סוף סוף שכבש את שערו הראשון במדעי הנבחרת. לקח לו הרבה זמן עד שהוא הצליח סוף סוף להבקיע. והעונה יש לו עונה טובה. אומנם בידולית בליגה השנייה הוא פתח טוב. הנה אלכס פרגוסון, שהגיע לכאן בדצמבר, בן 80, זה אלכס, שחקן ו... מאמן, נבחרת סקוטלנד לשעבר, שהיום סוף סוף קיבל גם כאן את ההכרה מגיעה לו כשחקן נבחרת סקוטלנד, הוא לא מדהל לפני הרבה מאוד שנים. דולנד שהכדורגל אולי הסקוטים, בוודאות, ואולי גם הבריטים. קריסטי ייכנס, קורושת שאדאמס. וקריסטי גם נכנס במשחק מול אוסטריה, אז זה היה במקום דייקס. שחקנה של איברניה, בן 24. אז זה היה בדקה ה-71, היום בגלל שאדמס יצא, היה נפצע, אז הוא יוצא קצת לפני. לא משחק הכי איכותי לאדם, שחקן טוב, שסאוטמפטון, לא משחק הכי איכותי שלו, אבל בהחלט הטריד את ההגנה הישראלית, ועכשיו קריסטי יכנס לפני. ריין קריסטי מבורנו, בן 26, 20 והופעה 24 שלו, עם 4 שערים במדים הלאומיים. אותו תפקיד, אין שינוי, גם אצלהם וגם אצלנו. קצת רעננות, בעיקר אצלנו, קריסטי זה בגלל הפציעה,
נבחרת צריכה לשים לב אליו עכשיו שהוא טרי על המגרש. פטרסון. שטומיני מקביעה. הנביחה של דייקס הוציא את הכדור הזה החוצה. נגיע שם יפריע רד. כן, הוא דרך לו על היד לדעתי, תכף נראה. נראה ככה. כן. ראית מיד גם הוא ניגש להתנצל. כן, כן. הבא שערים יש לדייקס העונה במדי QPR. צריכים לכל שלושת משחקיה של סקוטלנד ביורו. הוא מבקיע בעצם בשלושה משחקים רצופים. נגד מולדובה, נגד אוסטריה, והיום נגד ישראל. ראינו את הסטטיסטיקה בביתות, סקוטלנד מובילה אלינו, גם בביתות למסגרת וגם בסך הכל. עכשיו, מבחינת מצבים איכותיים די שוויוני, אם ניקח את ההחמצה של דייקס בצד אחד ושל זהבי בצד השני, השערים. אבל היה פנדל. והפנדל שזה אולי, אתה יודע מה, עושה את ההבדל כמובן. טוב, העניינים פה קצת נרגעו, גם בגלל החילופים, נכון. וגם בגלל שדקות האחרונות ישראל החזיקה בכדור והניע אותו, וגם הרגיע את עצמה והרגיע את המשחק. כן, הנבחרת תצטרך לתת פה עוד פוש, תקו לא טוב לנו, הוא משאיר אותך בתמונה, אבל זה די אופטי. נבחרת צריכה לחפש את השלישי, לא, אולי לא עכשיו, עוד כמה דקות לתת את הפרס, ויש לנו גם שחקנים טובים בחוץ שיכנסו עם קצת מהירות, הבאדה לדוגמה. על הכדורגל הסקוטי, וזה אמיתי, זה לא שאנחנו פה נספר סיפורים. הסקוטים פה מספרים סיפורים. סיפורים אמיתיים. דיברנו איתם. טומיני. פטרסון. אבו עבד מוציא את זה החוצה. פטרסון. מדהים ששחקן שכמעט לא מסרים בקבוצה שלו, הוא שחקן הרכב פותח בנבחרת שלו. אבל זה באמת מצב מאוד מיוחד. כן, מצב מיוחד ששחקן צעיר, אתה יודע, שגם מתקדם, ואנחנו רואים את ה... כן. התחיל לסמן עם האורות לא רק מלמעלה פה, גם ביציעים. כן, לאט לאט כל האוהדים כאן מדליקים את הפנסים, בסלולרים שלהם, ובהחלט מרהיב כאן בהמדן פארק. אני מניח שמיד הבמה יוכל להראות לכם את זה. זה קורה בכל היציעים. נייתן פטרסון. שמות שהמאמן שלו, סטיבן ג'רארד, הוא עובר לאמן את ניוקאסל, זה הרכישה שלה, ואולי ייקח את פטרסון את ניוקאסל. ניוקאסל, הקבוצה העשירה בעולם, תתרגע. עדיין לא, עדיין לא. הבעלים שלו. נרכשה על ידי הבעלים, הבעלים העשיר בעולם. קרן ההשקעות. הסעודית. אנחנו ל-20 הדקות האחרונות כאן בהמדן פארק, 2-2, סקוטלנד ישראל. דקו משאיר את סקוטלנד במקום השני בבית עם נקודה יתרון על פני ישראל, שלושה מחזורים בסיום הבית. יש להם עדיין משחק נגד דנמרק, אבל יכול להיות שזה יהיה אחרי, לא יכול להיות, סביר להניח, אחרי שדנמרק כבר תבטיח את העלייה שלה. ישראל עדיין צריכה לשחק בחודש הבא בנובמבר נגד אוסטריה בקלאגנפורט. מגן. פטרסון, מסובב את זה לידיים של מרציאנו. סקוטלנד פה גם שאירחה את אוסטריה, יצא פעמיים מפיגור, אז זה המחצית השנייה, סיימה ב-2-2. אתה אומר זה תוצאה שהם מכירים. מכירים את התוצאה ואת ההתפתחות, אבל יש לנו פה הרבה יותר זמן, אז השוויון שלה הגיע בדקה 85. וזה לא טוב. זה טעות של מרציאנו. העבירה ששם מנחם. מה, דיברנו על מרציאנו גם במשחקים הקודמים, שהוא שואל פנטסטי. מדי פעם יש לו בריחות של משחק הרגל. יש לו בעיה במשחק הרגל, הוא צריך לצמצם את העניין הזה. פשוט, זה אפילו, במקרה הזה נדב, זה בקבלת החלטות, זה הייתה החלטה מיותרת. כל הקבוצה בכלל חיכתה לכדור בצד אחד, הוא נתן לצד השני לשחקן שלא היה מוכן, וגם הכדור היה קצר מדי. גילמור מעלה. כדור נשמט. עבירה. לא, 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 הייתה עבירה בוודאות, הקהל הסקוטי כאן, אתה יודע, קופץ, אבל גם הם הבינו מהר מאוד שאין פה על מה לדבר. אפילו השחקנים הסקוטים לא באים בתלונות, עבירה ברורה על השוער, זה בכלל לא שאלה. דייק שם עליו את יד שמאל. אנחנו רואים את זה שוב, על הידיים של מרציאנו, אין בו בכלל ספק. שון וייסמן נכנס, אם אתה זוכר נגד אוסטריה, הוא נכנס כמחליף ותוך כמה דקות הבקיע. אז... וזה יקרה גם היום. סמן לכם. זה קצת פחות מדויק. לינדון דייקס.
פיסטי מסמן לו לאיפה הוא רוצה. רובטסון, וואו, מה שהוא עושה שם, מה שהוא עושה שם, ועוד עדיפה של מרציאנו. דבר פה במגן השמאלי אולי הטוב בעולם, אחד מהטובים בעולם בהחלט, אין שאלה. עד עשור טומיני ולגילמור נייתן פטרסון הולך עד הקו וזוכה בקרן. שמע, זו בסך הכל ההופעה הרביעית שלו בנבחרת, הוא משחק כאילו הוא כבר שנתיים לפחות, והוא גם נפתח במחצית השנייה הרבה יותר טוב, והנבחרת גם הולכת אליו. אחד מהשינויים שסקוטלנד עשתה במחצית, רואים שגם גדי קינדה, כן, גדי קינדה בתקופה מדהימה, צריך לומר, אנחנו פחות יודעים כי זה קורה ב-MLS. בינתיים הכדור הזה גם נעדף על ידי מרציאנו, אבל הייתה שריקה שם לאווירה. כן, כהנדרי עומד עליו בתוך החמש ודוחף אותו לאחור עם הגוף, וזה כמובן משהו שאסור לעשות. אנחנו נראה את זה בגיל, שוב, מנסה לסובב פנימה שמישהו יחליק, אבל תראה, הנדרי כביכול לא עושה כלום עם הידיים, אבל עם הגוף דוחף את מרציאנו אחורה, וזה אסור. תכף נראה מי יוצא. עופרי ירד? כן, כנראה שכן. הנה, ארד יצא. פרץ בלם, פרץ בלם. וזה חילוף מאוד התקפי. את מה? רוטנשטיינר מבין. תקו לא טוב, לא טוב. תקו לא טוב, מסכים. מאוד התקפי. קינדה למעשה השחקן ליד גלאזר. גלאזר משחק מאחורי קינדה ושולומון. זה עכשיו המשולש. וקינדה הוא שחקן מאוד התקפי, מחויות טובות, כמו שאמרת, עונה נהדרת בקנזס סיטי, הפקיע שער גדול לפני שבוע. שער ובישול באותו משחק. אבל השער היה מדהים. אדיר בהצטרפות מקו שני, בואו נקווה שיהיה לו מספיק זמן לעשות את זה היום. והסקוטים קצת פחות מכירים אותו, אני מניח שבסקאוטינג הם מכירים אותו מצוין, אבל לא פגשו אותו, לא שיחקו נגדו. הנה גדי קינדה כבר מסתער קדימה, הייתה לו בעיה להגיע לכאן, היו בעיות עם אישורי טיסה מארצות הברית, הגיע קצת באיחור למחנה האימונים כאן בסקוטלנד, אבל העיקר שהוא כאן, וטוב שהוא על המגרש, כישרון ענק. קינדה. גלאזר. זה לא האגף שאנחנו צריכים לבוא ממנו, עכשיו בטח במומנטום הנוכחי. הרכב הנבחרת מבחינה התקפית עכשיו הוא הרכב טוב. קצת חושף אותנו באמצע, גלאזר שם לבד, אבל הוא הרכב טוב מבחינה התקפית. זה מנחם כמעט הצליח להשתלט על הכדור הזה, הוא לא מוותר, לא מוותר למגין. אבו עבד. עשה. גלאזר. ניר ביטון. פרץ שכאמור ירד לעמדת הבלם. בלם שמאל כמובן, כמו של אופי ירד. שיחק כבר בתפקיד הזה לא מעט בתחילת דרכו במכבי תל אביב. וואה, איזו טעות. טעות של ביטון, אבל למזלנו. נגיד מחזיר לו. כן. וביטון גם התנצל. היה חייב להתנצל פה, זו הייתה טעות שיכולה לעלות לנו ביוקר. יש שם שחקן סקוטי על הדשא. וייסמן שם על טירני. שנחת לא טוב. ביטון גם עכשיו הקפטן. הנה הוא שוב מרים את היד. מחצית ראשונה הוא שלח כדורים ארוכים נהדרים. בואו נראה. אין פה משהו מכוון, לא, עם יד שמאל לאזור הצלעות. לא משהו מכוון, שים לב ליד שמאל של וייסמן. כן, כן. לאזור הצלעות של טרני. טרני בחור חזק, משחק גם ב... הוא תותחן. אני רואה שהתותחנים שוקעים, אבל... וייסמן סימן לו צלילה. יופי של חילוץ. סולומון. עושה את הדריבל שלו. גדי קינדה. מהיר מאוד, עם שליטה נהדרת בכדור, אלי דסה. סולומון, דסה, גלאזר, קצת פותח אחורה. עדיין הכדור ברגליים של הנבחרת שלנו. קינדה, דסה, מסובב למרכז, הרחקה של פטרסון, תפות דחיפה של גלאזר. כן, אבל זה ביקום טוב של גלאזר על הכדור השני, לא לתת לסקוטים להשתלט בקלות. חייבים עכשיו לדחוף קדימה, בטח עם קישור כזה של סולומון וקינדה עם שניים מהשלושה. הנה גילמור. הנדרי.
גם שיחק נגד רפאלו בסוף השבוע, נכון. אחת אחת בין ברוז' לאנדרלכט בליגה הבלגית. דקות חולפות, עוד 12 וחצי דקות בלי תוספת זמן לסיום כאן בהמדן פארק. חילוץ טוב של גלאזר, נקי לגמרי. קרה משהו לאבו עבדות, לא סתם הוציא את הכדור. אני מסכים. התכווץ, כן, התכווץ. בתאומים. מה, משחק ראשון, למעשה ראשון בנבחרת, אתה יודע, בטח כפותח. כן, כן, כן. וזה טבעי שהשרירים מתכווצים, זה קצב שהוא לא רגיל אליו. הוא לא רוצה לצאת, נכון, אבל זה טבעי, גם ההתרגשות של ההתחלה, הכל יורד למטה, יש לו יופי של משחק דרך אגב. בוא נגיד את האמת, הקצב והמהירות, זה לא דומה לליגה הישראלית. וגם מה שמוטל על הכף. זה לא משהו רגיל לשחק מהפועל באר שבע עם כל הכבוד. בוודאי, בוודאי. והוא שחקן עם יכולות אתלטיות מדהימות, ראית איפה הוא נפצע? שהוא שלח שם את הרגל קדימה בניסיון להוציא את הכדור מקריסטי, שם למעשה השרירים שלו התכווצו כדי למנוע קריב. וחשוב מאוד להשאיר אותו במשחק, כי עוד חילוף. ועוד, אתה יודע, זה פעימה אחרונה בכל מקרה, כן. בהגנה. נכון, בכל מקרה זה פעימה אחרונה, אז אם רוטנשטיינר שעכשיו מתייעץ, ירצה לבצע את כל החילופים שלו, עכשיו הוא צריך כפול, והנה דוד זאדה כנראה נכנס, אז הנבחרת תסתפק בארבעה חילופים, וזה אומר שסן מנחם יהפוך להיות בלם, ופרץ יעבור להיות בלם ימני, זה המון המון שינויים. אם באמת אבו עבד יצא. הוא אמר בסימן שהוא לא רוצה לצאת, והוא מרגיש שהוא יכול להמשיך, הוא מכיר את הגוף שלו. אז דוד זאדה זה בסדר שהוא מתכונן למקרה שאבו עבד לא יוכל להמשיך. הוא יצא כמובן מבקש שיחזירו את הכדור קאוצי, הוא מבקש שיחזירו את הכדור, כי הוא לא הוציא אותו סתם ככה. הנה זה מה שגם דן גלאזר מבקש. להזכיר לכולם אם שכחו, הסקוטים צריכים להחזיר את הכדור לישראל. לא נראה שהם רוצים לעשות את זה. לא, הם לא עושים את זה. אז דסה מחזיר את הכדור לישראל. ביטון. אבו עביד חזר. איזה לחץ שהם עושים עכשיו. תראה את הלחץ הסקוטי. וואו. מרציאנו, צריך להרגיע. להרגיע. אלה הדקות שצריך להרגיע את הסקוטים, כי הם רוצים את הניצחון לא פחות מאיתנו. אבל אנחנו צריכים את הניצחון יותר מהם. לך תשכנע את הסקוטים. זהבי. סולומון. מנחם פותח אבל לא יכול היה לקבל את הכדור, גלאזר, סולומון, רוקד שם יפה, עדיין מנור, עדיין מנור, כדור אצלו ברגל, סולומון, זהבי, מכניס את זה פנימה, לא מספיק מדויק, עבירה של גלאזר, השופט ראה את זה, ועוד עבירה של סן מנחם, ניר ביטון, של ניר ביטון, סליחה, והצהוב יוצא, לראש של ביטון. הבלם, פה גלאזר עם העבירה על קריסטי, שזה גם צהור. נכון, אבל הוא חסך אחד, הוא אמר שניים במחיר, אחד במחיר שניים. ניר ביטון כמובן עם סרט הקפטן בעקבות היציאה של ביברס. זו לא עבירה? זו לא עבירה, תגיד לי! צהוב, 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 זה עבירה. אבל הרגע הראשון נראה היה שהוא לא אומר להם להמשיך. כן, כן, עוד שני רק רגוע. אומנם לכדור, אבל כניסה מאוד חזקה של גילמור שגם מתנצל בפני דסה. אלי דסה עם יציאה נהדרת קדימה. וואו! תשמע, זה על סף, אני לא רוצה להגיד על סף האדום, בוא נראה את זה עכשיו. איך הפקקים? לא, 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 לא קדימה, הוא בא מהצד. בסדר גמור, בסדר גמור. צהוב. דסה יש לו מגן עצם, אני מאמין שהוא גם מתאושש. צהוב מוצדק. מה רוצה השופט? למי הוא מוציא צהוב? לבלבול אולי? זה מרקו בלבול. בלבול רצה אדום. זה ההפתעה הכי גדולה, דרך אגב, זה ההפתעה הכי גדולה במשחק שבלבול קיבל צהוב. אז גילמור ובלבול קיבלו צהוב באותה דקה. זה משפט שלא חושבת שאני אגיד בחיים. הנה דסה מתאושש וטוב. דסה היה חכם, כי אם גם הוא היה גולש, הוא גם היה מסכן את עצמו יותר וגם היה מסכן את עצמו בכרטיס. זה היה כדור בין לבין, בסוף הוא שחט את העבירה ואנחנו רואים שהוא גם בסדר. סטיב קלאק מתייעץ עם העוזר שלו לגבי חילופים נוספים, אני מניח הוא רוצה לנצח את המשחק. מאמן לכם, סולומון. ניר ביטון.
ביטון. עובד איתו שש כפי שכולם רואים. זהבי. עדיין זהבי, עושה שם את הלחץ. גם וייסמן עוזר לו. לאזר. כדור הזה בחוץ, אורן יוסיפוביץ' אנחנו איתך. כן, אז אבדה ואבו חנה הצטרפו לדוד זאדה להתחמם, ומאמין שבגלל הדקה אולי אם אבו עביד יצטרך לצאת, לרודנשטיינר יהיו עוד אופציות, ואם לא, אז אופציה תקפית כאבדה. כן, אז אני ממשיך את מה שאורן אמר, זה דבר נכון, כי נשארה פעימה אחת, אז גם אם אבו עביד לא ימשיך, אז אבדה יצטרף למי שיחליף אותו. שבע דקות אחרונות. זאת תהיה קרן לסקוטלנד. רון גלאזר. הוציא את הכדור, השאר של מכבי תל אביב. ובילי גילמור, בין ה-20. ניגש לנקודת הקרן, הקהל הסקוטי על הרגליים. שישה שחקנים בתוך החמש. מסובב אותו. נגיחה אחת, שנייה, אין שלישית. פרץ מרחיק. עכשיו גם סולומון עוזר לו. שוב גילמור. אסור לתת להם אפשרות בעיטה. אסור לתת אפשרות בעיטה. עוד קרן. וואו, הלחץ הולך ומתגבר. אבו עביד חילץ ושוב הוא מותח את הרגל. אז כנראה ש... טוב, רוטנשטיינר יצא גם להגיב. אתה יודע מה? יצא גם להגיב בתוך המשחק. אנחנו צריכים לנצח פה. וכבר הזמן מתחיל לאזול. זה וייסמן. יש את הבדה עוד שמחכה. בסדר. מגיעים, ברגל שמאל. כדור עובר שם את כולם, כמעט יוצא. קינדה. גם הוא כמובן בא לעשות הגנה, אין ברירה. כולם חייבים לעזור במאמץ ההגנתי בדקות האלה כשהסקוטים לוחצים. עכשיו הזדמנות אולי להקיצה מהצד השני. האם הייתה פה אווירה? כן, כן. טוב. אין סיכוי לפטרסון מול סולומון. נשלפים בקצב מסחרר. כן, נייתן פטרסון מקבל את הכרטיס. וטוב שהכדור עובר קצת הצד השני. שהמגרש כאילו יותר מדי בצד שלנו בדקות האחרונות. אנחנו צריכים לנסות לדחוף אותו כמה שיותר מהר קדימה. אחד הבלמים חייב לתת לי כדור ועדיף שזה יהיה פרץ וביטון. פרץ, סולומון מרטין על הקו ממש עם רגליים. על הקו בצד שמאל. פרץ. גלאזר, סיפור ביחד הרבה ממכבי תל אביב. השידור עבר לוונציה בסריה באיטליה. קינדה. שיהיה את זה לאלי דסה. עובד. שם מנחם לא יכול להגיע, פטרסון מקדים אותו. ויש את סקוטלנד. ארבע דקות לסיום, כמובן שתהיה פה תוספת זמן ולא תהיה קטנה, היו פה ענייני בר ופציעות וכל מיני דברים. אני מעריך בין 4-5 דקות. דוקטור מיני. לא מצליח שם לעבור הקשר של מנצ'סטר יונייטד. ניסיון של גלאזר, לא מגיע טוב לכדור. מגין. דייקס, דייקס נופל שם. כדור שוער. פנדל. לא, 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 כדור שוער, כדור שוער. לרגע, התחושה הייתה פה שהוא מצביע על הנקודה הלבנה, ולא הבנו, וגם שמענו את הקהל הסקוטי. מאבו עבד עם עוד פעולה גדולה. עוד פעולה גדולה, גולש בזמן, הכדור מת דייקס, מהיד של דייקס יוצא החוצה. נכון, נכון. והנה אבו עבד, לא. סן מנחם יוצא, מעניין, וזה החילוף האחרון. דוד זאדה על סן מנחם. דוד זאדה. מספר 22 של ישראל, כמו שסן מנחם. כן, אני מסכים איתך, קצת מפתיע. קצת מפתיע. גם שאבו עבד נשאר למרות הקיבוצים. טוב, כנראה שהוא אומר שהוא בסדר. בסדר, נשאר עוד כמה דקות, וגם שאין חילוף התקפי, שלא עבדה נכנס. דווקא זה מגן על מגן. אבל אולי בספסל יודעים דברים, בטוח בספסל יודעים דברים שאנחנו לא יודעים מפה. תומי
הנה הם מוציאו כדור החוץ. קירטיאני. רבצון. מחזיר את זה להנדרי. פאטרסון תוקף שם את אבידדה, 22 מול 22. וואו, כיוון שם החליק. אוי ואבוי, זו טעות. דלת אחורית, קריסטי מעביר למרכז. עוד הצלה גדולה של מרציאנו. איפה הייתה נבחרת ישראל היום בלי מרציאנו? וזה מצב מהחילוף של רוטנשטיינר. אבידדה קר, קשה להיכנס קר בסיטואציה הזאת שכל השחקנים חמים בעמדות הגנה. ומרציאנו, כמו שאמרת, מציל את הנבחרת. מצה גדולה של מגין. פאטרסון. מקטומיני עובר. מחפש למי למסור. הולך על בטוח. דרך מגין. מגרגור. אלי דסה שם מתערב טוב. גלאזר. טעות של גלאזר. עכשיו הוא גם לא מוצא את המיקום שלו. אלה הדקות הכי קריטיות במשחק, דקה 89, עוד נכנסים לדקה 90 עוד מעט. הנה שוב המהלך הקודם, ראית מה קרה לקוון? כן, כן, בגלל הקהל שרק, ואז הגיע המהלך היפה הזה של קריסטי, מוציא כדור, תשמע מגין, זה מצב הרבה יותר קל מהשאר שלו, פשוט הוא בא לו לרגל ימין, לא לשמאל. אבל איזה מרציאנו... יהיה ממש שם בין דוד זאדה ופרץ. נכון, כי דוד זאדה קר. פרץ. נכון, הוא קר, פרץ לא משחק בתפקיד הזה בדרך כלל, מעולם לדעתי לא היה ציבות כזה, לא בשום לא סיטואציה. לא לדעתך, לא היה. גם במכבי תל אביב לא, ושוב, להכניס מגן קר בדקות כאלה, זה... אלא אם כן זה חילוף כפוי, זה בעייתי, וכמעט שילמנו לזה ביוקר. ביטון, ביטון מסמן לאט, אבל הייתי אפילו שולח אותו למעלה כן לנסות אולי להפתיע בכדור ארוך, אבל נבחרת נראה לי מעדיפה להניע כדור, מעדיפה את ה-2-2. ביטון, קישרנו את בסלטיק אין סוף תיארים. סולומון, לא עובר רק חוץ, מקטומין איג עובר עליו שש דקות, שש דקות, והקהל אוהב את זה, עובר שש דקות, מספיק זמן. זה נכון לגבי שתי נבחרות. כדור יישאר של ישראל. כפיר דוד זאדה. סולומון. עושה כאן את הסיבוב. כמעט מצליח להערים על פאטרסון, אבל רק כמעט. מה, לפאטרסון יש משחק נהדר. כן. שחקן אדיר, רק ב-19. טוב, תשמע, מרציאנו פה אומר, אין לי משחק רגל טוב, אני אעיף את זה. שיצא החוצה, עדיף. יצא לו טוב. ביטון. לדסה. פרץ. דוד זאדה. דור פרץ. בחזרה לביטון. כדור קשה, כדור קשה. הבלמים מסבכים פשוט את עצמם. בלי שום סיבה. קריסטי. הנה וייסמן, עד עכשיו כמעט ולא הרגשנו אותו. משאיר את זה לגדי קינדה. אלי דסה. יש עכשיו הצטרפות יפה, יש שלושה שחקני התקפה שממתינים לכדור. זה אבי. דסה. עדיין הכדור במגרש. עכשיו לא. אבו עביד עם עוד פעולה טובה. יצא גבוה, ללחוץ, הרוויח לנו את כדור החוץ. מי שנכנס טוב, מכל החילופים שנכנס הכי טוב זה קינדה. גם גלאזר בסדר גמור, אבל קינדה גם בא לקבל עם המון ביטחון. מראה לרוטנשטיינר שאפשר גם לשקול להתחיל איתו. כושר טוב מאוד. ביטון. מה, זה כמו בכדורסל, אתה יודע שמושכים את זה עד לשנייה האחרונה, רק שזה בכדורים הזה לא עובד ככה. לך תמשוך 4 דקות. עוד מסירה לא מדויקת, שלא מגיע לווייסמן, וקרי גורדון מנסה להוציא את סקוטלנד בהתקפה נוספת. מגין. פאטרסון.
ג'ון מגין אל הקפטן שלו אנדי רוברטסון בילי גילמור כדור טוב עכשיו מה יעשה דייקס קרן 3 דקות לסיום המשחק כאן באמדן פארק אתם רואים את האוהדים הסקוטים חלקם על הרגליים מרוב מתח לא יכולים לשבת גם אנחנו לא למען האמת ג'ון מגין ברגל שמאל וזה נכנס מקטומיני מבקיע בדקה ה-94 מצב נייח אלכס פרגוסון עומד ומוחא כפיים האיסיים פה רועדים מה זה רועדים אתם לא מבינים מה קורה כאן כן, ונדב הרגש מתפוצץ כל הקלישאות על הכדורגל הישראלי מתחברות במהלך אחד קרן מיותרת דקה 93 שתי נגיעות ברחבה ומקבלים שער שכנראה יכריע את המשחק נגדנו החלקת כדור, אין נבדל כביטון בפנים הוא מבקיע עם החזה והוא בורח לפרץ בגב כן, עם הירך, עם החזה זה בכלל לא משנה שני הבלמים מתחברים אנדרי מנצח את זהבי מקטומיני כובש ושוב, כל כך חבל ושוב זה קורה נגדנו וזה השער הראשון של מקטומיני במדי נבחרת סקוטלנד הוא עושה את זה נגד ישראל דווקא נגד ישראל ובדקה 94 תראה את התגובה הזאת של סטיב קלארק הוא בטירוף כל האוהדים כאן 52 אלף איש אני מסתכל מסביב אנשים פה עומדים ובוכים אורי, אנשים פה עומדים ובוכים הם כנראה לא יודעים מה הם צריכים לעשות כדי לעלות מהפלייאוף אבל כנראה בשער הזה של מקטומיני הבטיחו את העלייה לפלייאוף ועכשיו היה כמה חילופים גילמור יצא, חילופים להעביר את הזמן טוב, לא נגמר לא נגמר בוא נחזיק אצבעות שישראל תעשה משהו בשתי הדקות שנשארו כאן עוד כדור של סולומון זה לא יקרה, אתה אין לנו את האנרגיות מי שנכנס זה ליאם קופר שחקנה שליט בעמדת הבלם מקטומיני יהיה בקישור אז זה לא רלוונטי כבר הסקוטינג כבר מכינים את החגיגות חבל פעמיים ישראל הובילה כאן אנחנו מכירים את התוצאה הזאת אנחנו מכירים את התוצאה הזאת בית סטדיון הזה בפעם הראשונה בסבב הזה של 3 השנים האחרונות זה נגמר ב-3-2 אז זה היה ג'יימס פורס שהבקיע את כל 3 השערים היום אפילו לא בסגל נכנסנו לדקה האחרונה של תוספת הזמן כאן באמדן פארק סקוטלנד 3, ישראל 2 והפעם היחידה והראשונה שהם מובילים במשחק אבל הם מובילים והם נוסעים קדימה עם הקפטן אנדי רוברטסון מול אלי דסה 6 הדקות הסתיימו שמעון מרצ'יניאק עדיין לא שורק לסיום סטיב קלארק אומר יאללה בוא נסגור את הביזנס גם לא תהיה פה הרמת קרן הרי ברור לך שישמרו על הכדור המשחק הזה גמור יודע באמת הלב באמת מתכווץ כאילו זה באמת תחושה לא נעימה הנבחרת נתנה פה את כל מה שיש לה פתחה בצורה חלומית סיימה את המחצית עם עצירת פנדל וביתרון אבל כנראה שזה גדול עלינו חבל חבל כמה חבל משחק שהתחיל כל כך טוב עם השער של ערן זהבי מהביתה החופשית לאחר מכן השער של מונס דבור העצירת פנדל של מרציאנו שבכלל נתן משחק ענק היום לגמרי בלעדה מזמן זה כבר היה סקוטלנד הייתה כבר מובילה כבר מזמן כן והמחצית שנייה בשליטה מוחלטת של הסקוטים זה לא השער הזה לא בא משום מקום ודאי זהו שריקה אחרונה סקוטלנד מנצחת את ישראל 3-2 ואפשר לומר אולי זה עדיין לא סופי אבל סקוטלנד תהיה בפלייאוף ישראל אולי תסיים מקום שלישי שזה בסדר
רצינו יותר. רצינו יותר, וגם הרגשנו שאנחנו יכולים יותר, בטח במחצית הראשונה, בטח בשני המשחקים למעשה מול סקוטלנד שהתפתחו בצורה די דומה עם מחצית ראשונה שהיה יותר טובה שלנו ושנייה ירידה גדולה. חבל מאוד מבחינת ישראל, בטח לאורך שהמשחק התפתח, אבל אלכס פרגוסון יודע, יש לסקוטלנד נבחרת טובה, יש לה מאמן ש... יודע מה הוא עושה עם הנבחרת הזאת, הביא אותה ליורו, הוא יביא אותה לפלייאוף. לגבי המונדיאל, הדרך של הסקוטים עוד ארוכה, אבל את המקום השני הם הבטיחו ב-99%. כן, יש להם משחק נגד איי פארו ביום שלישי. הפער שלהם כרגע בישראל הוא 4 נקודות. יהיו 4 נקודות לפני שני המשחקים האחרונים, בהנחה שהם ינצחו וישראל תנצח את מולדובה, ואז יש להם עדיין משחק נגד מולדובה. ואתה לא מאמין ששם הם ייכשלו. גם אם הם יפסידו לדנמרק, וסביר להניח שהם יפסידו לדנמרק. היום באופן לא פורמלי, לא רשמי, אבל...